שמי אפרים דודי, אני המנהל האקדמי של המכללה החברתית כלכלית, ואני בחיים האזרחים אני היסטוריון חברתי שמתמחה בתנועות חברתיות באמריקה הלטינית. זה התחום המחקר העיקרי שלי, לא היחידי, ולכן בתוקף זה אני הוזמנתי כאן. ולפני שאני אשכח, ואני נוהג לתת ביבליוגרפיה, כי יש אנשים, חברות וחברים שרוצים להרחיב לפעמים את הידע על הנושאים שאני חוזר ומדגיש, לא תמיד יש זמן במסגרת של שעה וחצי להקיף את כל הנושאים. קודם כל לכתב עת אמריקאי שנקרא NACLA, שבאנגלית זה North American Congress on Latin America, זאת אומרת משהו כמו הבידה האמריקאית בענייני אמריקה הלטינית. יש כתב עת באותו שם, רוב כתב העת נמצא בתוך האתר הזה, הוא כתב עת שעל התפר בין המקצועי לבין, איך נקרא זה ככה? לבין העממי. זאת אומרת, אפשר לקחת מאמרים ולא אמורים להיות מרצים לתולדות האמריקה הלטינית ולהבין אותם. זאת אומרת, שפה לא מקצועית, גם לא באנגלית מאוד מאוד מסובכת, וזה כתב עת אולי המוביל בלימודי אמריקה הלטינית, שיש להם גם עומק וגם גישה ביקורתית כלפי אמריקה הלטינית. בעברית יש לנו מעט מאוד חומר, והחומר האקטואלי שמתפרסם על אמריקה הלטינית או על אמריקה הלטינית או מכותבים של אמריקה הלטינית מתפרסם באתר אגדה שמאלית, שזה אתר רדיקלי, אגדה, hagada.org.il. הוא אתר יחד עם אתר העוקץ בין האתרים המובילים בענייני חברה, אבל העוקץ כמעט לא עוסק, מי שמכיר את האתרים האלה כמעט לא עוסק בענייני חוץ, ובגדה השמאלית יש הרבה מקום לענייני חוץ ובעיקר העולם השלישי ואמריקה הלטינית. למשל, הרבה חומר על ונצואלה שכמעט לא מתפרסם בעברית. ולבסוף, מי שמתעניין בקריאה עיונית על אמריקה הלטינית במאה הקודמת, שיפתח את הספר של, או שיקנה, או שיפתח, או שישיג את הספר של אילן רחום. אילן רחום הוא מרצה לתולדות אמריקה הלטינית באוניברסיטת בר אילן. אני לא תמיד מסכים עם כל מה שהוא כתב, אבל יש לו, לספר הזה יש לו חשיבות, שהוא הספר היחידי שקיים בעברית, ככה שמסכם 100 שנה, והוא די גם כן נגיש לקורא שהוא לא היסטוריון במקצוע שלו. יש גודל של פרטים לפעמים בספר הזה, אבל מה לעשות, המציאות זו מנסות ולסכם מציאות של 100, ויבשת כל כך בטלטלה, ב-600 או 500 עמודים, לפעמים, איך אומרים, מחייב לעבוד בפרטים ובאירועים שלפעמים בתולדות של כל מדינה ומדינה הם אירועים מאוד מרכזיים, ובסיכום תופס, אני יודע, 4 שורות, 5 שורות, הערת שוליים וככה ככה הלאה. מי שרוצה את אמריקה הלטינית בקונטקסט יותר גדול, ולא רק במיקרו של אמריקה הלטינית, שיפתח את ספרו של ההיסטוריון הבריטי אריק אובסבאום, המאה ה-20, שפורסם בעם עובד, ואומנם זה, הספר עוסק במאה ה-20, אבל בתוך הספר יש גם אמריקה הלטינית בקונטקסט של ההתפתחות העולמית. אריק אובסבאום, מישהו שמע אריק אובסבאום? על השם הזה, אריק אובסבאום? אריק אובסבאום הוא אולי גדול ההיסטוריונים בימינו, ככה מגדירים אותו. הוא יהודי שנולד במצרים ממוצא בריטי, והוא בן, אני יודע, 90 ומשהו, הוא לא איש בדיוק צעיר, שבין היתר בקריירה הארוכה שלו כהיסטוריון, כי יש לו אני חושב 60 שנות מחקר היסטורי מאחוריו, עסק גם באמריקה הלטינית. ולכן, כשלוקחים ספר על המאה ה-20, אמריקה הלטינית זה לא שמה כמו בעיסוק ההיסטורי האירופאי, שהוא בעיקר אירו-צנטריסטי, זאת אומרת, קודם כל ההיסטוריה של אירופה, ואולי ארצות הברית, ואולי יפן, אבל איך אומרים, עולם השלישי אין לכל חלק, אובסבאום מכניס את כל האלמנטים בתוך הניתוח שלו, והוא גם כן מה שנקרא היסטוריון טוטאלי. תמצאו אצלו גם תרבות, גם ענייני נשים, גם מאבקי עובדים, זאת אומרת, הוא לא עוסק רק בסדרה אינסופית של מלחמות גנרלים ונשיאים, וככה הוא מסדר את העולם, אלא בתהליכים חברתיים כלכליים, וגם תרבותיים, וגם חברתיים מאוד חשובים, כמו נשים, תנועות שחרור לאומי וככה ככה הלאה, והוא מכניס את אותו ספר. הספר נקרא 120, פורסם בהוצאת עם עובד לפני כ-5 שנים בערך.
או שש שנים, הספר במקור, וזה מעניין, פורסם ב-1997. עכשיו זה, מה המוזר בסיפור הזה שפורסם ב-1997? בדיוק, כשהבן אדם פרסם ספר המאה ה-20 עוד לפני שהמאה נגמרה, וכמובן תקפו אותו על זה, אבל איקוזן, וזה אני רוצה להיכנס, יש לו תזה משלו, מבחינתו אופסון אמרנו, הוא גמר את סיים, פרסם את הספר ל-97, אז כמובן שיש כאלה שטענו שזה גימיק מסחרי, הרי הוא הקדים בשלוש שנים את כל אלה, את כל הסיפורים של המאה ה-20, אבל לא, יש לו טענה מאוד מעניינת, ואני אחזור לסיפור הזה, כי זה קשור לסיפור שלנו. בשביל אופסון, המאה ה-20 מתחילה ב-1917, סליחה, ומסתיימת ב-1990. זאת אומרת, אופסון טוען כטענה היסטורית ש-14 השנים הראשונות של המאה שייכות למאה הקודמת. זאת טענה מאוד מאוד גורפת. בעשר השנים האחרונות של המאה ה-20 לא שייכות למאה ה-20, אלא שייכות למאה ה-21. זאת אומרת, הוא... ב-90, לא, הוא כתב, אני מניח, במשך כמה שנים, אבל פרסם את זה ב-97. בעברית פורסם 3-4 שנים לאחר מכן. אבל באנגלית פורסם ב-97. וכמובן עיתונאי שאל אותו מר אופסון, פרופסור אופסון, האם זה לא מוגזם לפרסם ב-97 ספר שמסכם את כל המאה? אז אופסון, יהודי חכם, שאל אותו, איך הוא ישיב לו בשאלה אחרת. הוא אומר, מה היה האירוע המרכזי שהיה ב-1999 על התפר בין המאה ה-20 ל-21? אתם זוכרים מה היה האירוע המרכזי בין 1999 לשנת 2000, האירוע המרכזי, אני מתכוון החדשותי, שהעסיק את כולנו? באג 2000. באג 2000, אמר לו אופסון, אופסון השיב לו, אני חושב שהעיתונאי לא זכר, אבל הוא אמר, הוא נתן לו, הוא נדב לו את התשובה. הוא אומר, באג 2000 הוא העניין המרכזי, מה לא נכתב על באג 2000? כמה אנשים, איך אומרים, עשו און על באג 2000? כמה ספרים נכתבו? אתם זוכרים את המוספים בעיתונים על באג 2000, העמודים השלמים, המדורים שנקראו באג 2000. מה קרה עם באג 2000? לא קרה כלום. אנחנו מחפשים עדיין איזשהו שדה תעופה באיטליה, או איזשהו שדה תעופה בפיליפינים, באיזשהו תחנת רכבת באיטליה, שכנראה באמת היו בעיות בין 1999 ל-2000, ב-31 דצמבר, אבל באמת לא קרה שום דבר. אז אופסון אומר לו, זה ההבדל בין טיפול היסטורי לבין טיפול עיתונאי של אירועים. זאת אומרת, הטיפול העיתונאי יכול להיות, אתה יכול להוציא, איך אומרים, ים של עמודים, של דפים, של נייר, של יערות, בסופו של דבר שהפכו לנייר, על אירוע שלא היה. בהיסטוריה, באג 2000, זה כולו הערת שוליים, בספר היסטוריה אני מתכוון, של כמה שולות, כקוריוס, על העיסוק העיתונאי האובססיבי ופחדים מסוימים בתוך העידן המודרני. אז למה אני לוקח את ההגדרה, אגב, למה 1917 ולא 1914 ולא 1905? העולם הראשונה. מה? אחרי סוף מלחמת העולם הראשונה, העולם השתנה לגמרי. בדיוק, זאת אומרת, אנחנו היום קשה לתאר מה זה 1917 מבחינת, מה? לא, לא, גם מהפכת אוקטובר, אבל גם כן ההתמוטטותם של אימפריות אדירות. מה זה היה למשל, בשיחה שאני קצת גולש מהנושא שלנו, מה זה היה בשביל אלה שישבו בארץ, התמוטטותה של האימפריה עות'מאנית בעניין של שבועות, ב-1917. כמה שנים האימפריה העות'מאנית שלטה בארץ, מישהו יודע? 500 שנה בדיוק. מ-1417 עד 1917. היו אימפריות, פח, תוך עניין של שבועות, נעלמו. רוב היהודים גרו במסגרות של האימפריה האוסטרו-הונגרית, אתם יודעים, האימפריה האוסטרו-הונגרית תוך עניין של חודשים, כלא הייתה. האימפריה הצארית, תוך כמה חודשים, שוב, שושלת עתיקה, נגיד חזקה וותיקה, נעלמת באמצעות מהפכה חברתית הראשונה גדולה. אז אופסון קורא את המאה ה-20, המאה של ההמונים. מה זה המאה של ההמונים? המאה שההמונים נכנסים לפוליטיקה. עד 1917 הפוליטיקה הייתה פריבילגיה של האליטות. ב-1917 אנשים נכנסים לפוליטיקה, זה תקף גם כן ליבשת שאנחנו מדברים עליה, אמריקה הלטינית, אבל כמובן אני לא אלך אחורה 1917, אם כי היו דברים מאוד מעניינים באמריקה הלטינית, אני אנסה להיכנס בתהליך הזה 1990, מבחינת היבשת שמעסיקה אותנו, אמריקה הלטינית,
אני שכחתי להגיד משהו לגבי הביבליוגרפיה. גם יש לי פרסום מסוים, מי שמתעניין בהיסטוריה של אמריקה העתיד, זה ספר על חייו של צ'ה גווארה. אני אביא אותו, מי שרוצה לראות אותו. שנותן גם כן איזשהו, איך אומרים? מבט על מהפכנים באמריקה העתיד, ואני עומד להוציא עוד ספר נוסף על תנועת הפועלים בארגנטינה, שהיה אחד מתנועות הפועלים החזקות ביבשת אמריקה העתיד, בתקופה מאוד מאוד מהפכנית, בשנות ה-60 וה-70. זה יוצא גם כן באותה הוצאה. הוצאת רסלינג בכעוד כחודש יוצא הספר הזה. טוב, לעשות הסיפור שלנו, אני רוצה להתחיל את הסיפור ב-1990. ולמה אומסוואום סיים ב-90 ולא ב-91 ולא ב-89? זאת אומרת, כמובן שכל נושא הזה הוא נושא שנתון מאוד מאוד לביקורת. זה מה שההיסטוריונים קוראים תיקוף. מכירים את המושג הזה, תיקוף? להגדיר תקופה. למה זה חשוב לנו להגדיר תקופות? הרי אתם יודעים, שואלים ילד, מה התקופה שלך? ילד, איך הוא בוחר תקופה? ילד, אני מתכוון, או בבית ספר או בחיים הפרטיים. תקופה בשבילו, מתי זה תקופה? ה-120 זה מהראשון לינואר, 900 עד וככה ככה. זאת אומרת, הוא לוקח תקופות כפשוטו. והתקופה האישית, התיקוף האישי שלו, הפרטים ההוא, ילד, נו, מה חשוב לו? יום הולדת, ימי הולדת. זאת אומרת, כמה חודשים לפני יום הולדת, כמה חודשים אחרים, זה התיקוף של ילד. אנחנו לא עוסקים ככה, אנחנו עוסקים בתקופות היסטוריות. ולמה חשוב לנו, איך אומרים, להגדיר תקופות היסטוריות? כדי להבין מתי תהליכים חברתיים מתחילים ומתי תהליכים חברתיים נגמרים. אבל אף פעם, כמובן, תהליך, סליחה, היסטורי, מתחיל בתאריך מסוים ונגמר בתאריך, איך אומרים, בתאריך מסוים בצורה אוטומטית. אתמול רצחו את בנזיר בוטו, זה כמובן אירוע שזה יום של תאריך, אבל איך אומרים, מה? לא, לא, אני מתכוון, לא, אבל הגלים מבחינה היסטורית שהרצח הזה, הגלים האלה שהרצח חולל, אז כמובן ידדו עוד כמה חודשים או שנים מעבר לנקודה הזו. אני יכול לתת דוגמה אחרת, יש את המשבר של המשכנתאות, למשל בארצות הברית, שיש לו נקודת התחלה. אתם שמעתם המשבר של הסאב פריים המפורסם? המשבר הזה הכלכלי עדיין בעולם עוד לא הסתיים, ויכול להיות שעוד שנה, שנתיים נחיות עם המשבר הזה, למרות שאנחנו יכולים להגיד בתאריך מסוים מתי הבורסה נפלה. לכן תהליכים היסטוריים כמובן לא מתחילים ונגמרים בתאריך מסוים, אבל לצורך איך אומרים, לצורך ההבנה של תהליכים היסטוריים, אנחנו מדברים על תיקוף. ואנחנו מתחילים את הסיפור שלנו על אמריקה הלטינית ב-1990. מדוע 1990? למה אוסמן סיים ב-90 ואנחנו נתחיל ב-90 באופן לא מקרי? מה קרה ב-90? אתם זוכרים? לא, זוכרים, לא חושב, אבל לפחות הזקנים זוכרים. מה קרה ב-90? לא, בעולם, אני מתכוון. מה קרה ב-90? התמוטטות של ברית המועצות, או כל מה שנקרא הגוש הסובייטי. ואני עומד על הנקודה הזו, כי היה לזה, היה לתהליך הזה... סיום המלחמה קרה? סיום המלחמה קרה. אוקיי, אפשר להוסיף עוד כמה, אבל על זה אנחנו מדברים. זה לא 90, זה יכול להיות 91, זה יכול להיות 89. כמובן שסביב השנה הזו, אבל למה אני מציין את הנקודה הזו? סליחה, מה לאמריקה הלטינית ו... לברית המועצות, הרי לא, אין קשר ישיר, חוץ ממדינה אחת שהייתה מאוד קשורה בברית המועצות, וזאת קובה. וסבלה, זאת אומרת, קיבלה מכה מאוד מאוד קשה, אבל היא עדיין קיימת, זאת אומרת, היא לא נעלמה כמו גרמניה המזרחית. אבל למה 90? מה הקשר בין התמוטטות ברית המועצות לבין התמוטטות, לבין שינוי מבחינת אמריקה הלטינית? ובשביל זה אני רוצה רק לציין עוד, איך אומרים, מחבר אחד, עוד חוקר אחד, שקוראים לו סמיר אמין, שהוא מצרי במוצאו והוא כלכלן, אבל הוא גם כן היסטוריון כלכלי וגם אחד מהחוקרים החשובים בגלובליזציה. ולפי טענתו של סמיר אמין, ב-1990 או סמוך לתאריך הזה הייתה קפיצה במדרגה, כי היעלמותה של ברית המועצות בכל הגוש הזה... מה זה אומר באמת שהקומוניסטים נפלו שם כאילו? ברית המועצות שהייתה מדינה שהתבססה על פי עקרונות מסוימים פשוט התפוללה. מה זה התפוללה? אנשים נמצאים שם ברובם, אפילו חלק מהאנשים שהיו במשטר הקודם היו אנשים שקידמו את המשטר הבא. אם אנחנו לוקחים אנשים כמו ילצין, שהוא היה הנשיא הקודם ברוסיה, הוא היה אחד מהראשים של המפלגה הקומוניסטית. פוטין היה איש של שירותי הביטחון, איש של שירותי הביטחון, כמובן הוא איש שיש לו את האמון של
המעסיקים שלו. זאת אומרת, זה התהליך פנימי שהביא להתפוללותה של החברה הסובייטית, שהתנהלה לא על פי כללי המשחק של הקפיטליזם, לפחות המערבי, אלא על פי כללי משחק אחרים. אז לטענת סמיר עמים ב-1990, התפוללות של ברית המועצות זה לא רק אירוע נקודתי אי שם בין, אני יודע, מוסקבה לתשקנט או בירוביג'אן, אלא זה אירוע שהשפיע על כל העולם, כי לראשונה אנחנו יכולים להגיד שיש משטר גלובלי, של קפיטליזם גלובלי, על פני כל הגלובוס, אוקיי? סליחה על ההבחנה הזו. זאת אומרת, העלמותה של ברית המועצות זה לא רק תהליך שהשפיע על המדינות האלה, אלא שלראשונה יש לנו משטר קפיטליסטי ש... איך אומרים? בא ממערב למזרח, ממזרח למערב. אני אשתמש במושג משטר קפיטליסטי הגמוניה. מולה, המילה הזו, הגמוניה, היא מילה מאוד מאוד טריקית, כי מה זה אומר הגמוניה? אחידות. אחידות, אבל מצד השני יכול להיות... גם, אבל מצד שני יכולה להיות גם קונטרה-הגמוניה. זאת אומרת, אנשים, הגמוניה זה לא שליטה טוטלית, אלא זו שליטה. אבל יש גם כן גורמים של השליטה כנגד, אז הטענה של סמיר עמים שב-90 אנחנו חיים במשטר גלובלי, הוא אפילו סמיר עמים אומר, לראשונה בתולדות האנושות יש משטר כלכלי חברתי אחד, שהוא המשטר של הקפיטליזם הגלובלי. אתם מבינים איזה קפיצה במדרגה? אפשר להפסיק אותי, לא, אני מתכוון, אפשר להפסיק אותי עם שאלות, הערות, לא, זה לא אמור להיות... סמיר עמין חי היום בדרום אפריקה. לא, לא, סמיר עמין הוא היה חוקר כלכלן מצרי בתקופה של נאצר, שנות ה-50 ו-60, הוא היה מאוד ביקורתי כלפי המשטר, הביקורת שלו הייתה ביקורת שמאלית, לכן הוא היה תקופה, היה בכלא, אחר כך הוא גורש ממצרים, הוא סיים את לימודיו בצרפת, והוא נפח בסורבון למרצה, ומתוך בחירה הוא נסע שוב לאפריקה, הוא חי היום בחוף השנהב, ומה זאת אומרת מתוך בחירה? יכול היה להיות בכל אוניברסיטה במערב, אבל הוא בחר לחיות באפריקה מתוך חשיבות שיש לקשר בין הרעיונות לפעילות החברתית, הוא גם פעיל חברתי, הוא אחד מההוגי דעות של התנועה האנטי-גלובליים הידועים ביותר. מי שמתעניין בו, פרסם עכשיו מאמר מאוד מאוד קשה נגד האסלאם הפוליטי, שנקרא אסלאם הפוליטי ושירות האימפריאליזם, בכתב עת שנקרא Monthly Review, ואפשר למצוא את איך אומרים, את המאמר שלו באתר הזה. זה MRZINE, באתר הזה אפשר למצוא את המאמר שלו, אבל זה לא נושא שלנו של היום, זה סמיר עמים, אוקיי? עכשיו, לחזור לסיפור שלנו. כן, לא רשמת? אז אני... ואם לא מוצאים את זה, איך אומרים, בדף הפתיחה, יש שם מנוע חיפוש, כותבים סמיר עמים, והוא גרפומן לא קטן, הוא פרסם עשרות ספרים, לא, זה ממש משהו כותב בכמות בארץ, הוא כמעט ולא פורסם, אני פרסמתי מאמרים שלו במסגרת ספר אחר שפרסמתי שנקרא אנטי-גלובליזציה. יש שם מאמר אחד שלו כולו, אבל כמעט ולא מוכר בארץ, בעולם הערבי כמובן הוא מאוד מוכר כי הוא מצרי וגם באירופה, בארצות הברית ובאמריקה הלטינית, הוא תורגם להמון המון שפות. עכשיו, לחזור לסיפור שלנו, הטענה של סמיר עמין היא שהוא עושה תהליך גלובלי, ואין ספק שאמריקה הלטינית הוא חלק מאותה גלובליזציה, ובגלל עניינים פנימיים שהיו באמריקה הלטינית, בעיקר סדרה של הפיכות צבאיות שהתחילו בצ'ילה ב-1993, ב-1993 התחוללה הפיכה בצ'ילה. 73, כן. אתה אמרת 93? לא, התכוונתי ל-73, סליחה. 73, הפיכה בצ'ילה, כאשר הגנרל פינוצ'ה, או פינוצ'ה בעברית, תפס את השלטון, והפיכה מאוד מאוד עקובה מדן, ורצחו, או נהרג במהלך ההפיכה, הנשיא הסוציאליסטי סלבדור איינדה. אם אנחנו מדברים על תקופה של אמריקה הלטינית, 1973 מסמל תקופה של תחילת של דיקטטורות צבאיות שיש להם שלושה אפיונים.
אפיון אחד, קשר מאוד הדוק עם ארצות הברית, ארצות הברית עודדה ועמדה מאחורי ההפיכות הצבאיות. השני, הצבא מהר מאוד הופך לכלי, למכשיר בידי בעלי הון כדי לדכא איגודים מקצועיים, מפלגות שמאל ולפעמים ממשלות שמאליות. והדבר השלישי גרם לתהליך מועט של הפרטה ושל שינויים מבנים, איך אומרים בעברית פוליטית, כפי שאומרים בליכוד, רפורמות בכלכלה ובחברה, שרובם עדיין, לא כולם, כמובן קיימות עד היום הזה. למשל בצ'ילה, ליד זה שפיזרו את האיגודים המקצועיים, למשל מהר מאוד הפריטו את קרנות הפנסיה, לדוגמה. דבר שנעשה גם בארץ בתקופה של... מתי הפריטו את קרנות הפנסיה? ביבי. בתקופה של ביבי, בשנים האחרונות. בצ'ילה זה נעשה באמצעות משטר צבאי. למה היה צריך משטר צבאי כדי להפריט קרנות הפנסיה? סליחה? בוודאי, כי לא יכול... פשוט מאוד, אם מפלגות שמאל חזקות ואיגודים חזקים, לעולם לא היו מצליחים להפריט את קרנות הפנסיה. מה, איך זה מתבטא שמפריטים את קרנות הפנסיה, שכאילו בעלון פרטי מחזיק בזה? בוודאי, כן. פשוט מפריטים. מה זה קרן פנסיה שהיא לא בבעלות בעלון? על איזה בסיס הוא, אתם יודעים, על איזה בסיס הקרן הזו מתנהלת? מה זה קרן פנסיה, קודם כל? אני לא חושבת את השאלה. מה? קרן פנסיה שלא בבעלות. לא, מה זה קרן פנסיה, קודם כל? כספי עובדים. זאת אומרת, עובדים ומעסיקים מפרישים לאיזשהו קרן שאמורה לדאוג למה? לא רק. קודם כל, לבן אדם שפורש יקבל איזשהו שכר שבמדינת ישראל היה כ-70% מהשכר הברוטו האחרון של העובד, פחות או יותר זה החישוב. או גם כן כושר עבודה, פגיעה בעבודה, זאת אומרת, היה מין ביטוח ולא רק פנסיה. אבל איזה בסיס חושב הקרן? זאת אומרת, איך נעשה החישוב לקרן? איך זה יכול להיות שאני, אם היה לי חס וחלילה תאונה בגיל 30? בסיס הדדי. זאת אומרת, על בסיס של הדדיות, ערבות הדדית, נכון? זאת אומרת, לא חשוב כמה כסף אני מכניס לתוך הקרן, אם אני זקוק לקרן בגיל 67 או בגיל 32, מבחינת הפרט, היינו אח, נכון? זאת אומרת, כי אני, יש קופה משותפת, והקרן מתבססת על זה שכל פעם מסתרפים יותר עובדים ומכניסים כסף, נכון? זה העיקרון של פנסיה של הסכמים הקיבוצים שלא באופן פרטי. מה קורה בפנסיה פרטית עם הכסף שלי? כל אחד עצמו. המסלול הוא אישי לחלוטין. הכנסת 1,000 שקל, אתה אמור לקבל... זה בביטוח פרטי. בפנסיה פרטית. אתה אמור לקבל כך וכך כסף. אגב, זה תלוי גם כן מה היו התוצאות של הבורסה בשנים האחרונות. כי אם הבורסה נופלת והקרן מושקעת בבורסה, אז גם הכספים שלך הלכו. זאת אומרת, אין פה, יש פה עניין של תנודתיות. התהליך הזה, שהוא תהליך מאוד קשה ונעשה בארץ כמעט ללא ויכוח ציבורי, הוא בהצבעת לילה בשעות... שעות הלילה המוקדמות, סליחה, שעות הבוקר המוקדמות מלפני 3 שנים במסגרת חוק ההסדרים, כאשר חלק מחברי הכנסת אפילו ישנו, זאת אומרת, ישנו פשוטו כמשמעו, היו במליאה, איך אומרים, זה מאוד מאוד הרסני כלפינו, ואמריקה הלטינית היה צריך הפיכות צבאיות כדי להוציא את האנשים מהפנסיות האלה ולהביא אותם לפנסיות הפרטיות. זה עניין של תהליך של קבלת החלטות על ידי אלה שנמצאים בשלטון. כי בוודאי, כי פשוט מאוד, אם אתה, בוא ניתן דוגמה אחרת, לא של הפיכה צבאית. ברלוסקוני ואיטליה ניסה להפריט את הפנסיה גם כן. פעם הראשונה שהוא הביא את זה לפרלמנט, היו לו 4 מיליון עובדים ברחוב. פעם שנייה, היו לו 6 מיליון עובדים ברחוב. פעם שלישית, היו לו 8 מיליון עובדים. אני מתכוון על שביתה כללית. כבר לא הייתה פעם רביעית, כי גם ברלוסקוני כבר לא היה בשלטון. זאת אומרת, יש גבול כמה אתה יכול לשחק עם העתיד הכספי. מדובר על כסף של אנשים, לא על אידיאלים רק. מדובר על, אתה יודע, על עתיד, איפה אתה חי עוד 50, 30, 40 שנה, ותוחלת החיים גם הולכת ו... אוקיי? בארץ מספיק רק להרדים את חברי הכנסת, זה עובד. לא, בסדר, זה לא רק להרדים, זה גם דעת הקהל, כהסתדרות. אני הייתי אז חבר הנהגת ההסתדרות, ולחצנו לצאת למאבק, וההסתדרות יצאה למאבק ערב הצבעה. אתם מבינים מה זה ערב הצבעה? זה כבר, הרכבת כבר עברה, זאת אומרת, הסוסים כבר בחוץ, זאת אומרת, אין כבר מה לעשות, זה מין אקט כזה. הגיעו לפחות כ-40,000 אנשים ממש לכנסת, ואני זוכר זאת אחד מההפגנות הגדולות של ההסתדרות, אבל כבר היה הכל גמור לחלוטין, זאת אומרת, זה נגמר. אגב, הקרנות לא היו של ההסתדרות, בניגוד להסתדרות, לא הייתה לה שום שליטה על הקרנות האלה, לא היה לה... זאת אומרת, היו קרנות שהן בבעלות ציבורית, אבל לא הסתדרותית. אבל לחזור לסיפור שלנו, בצרפת ניסו לעשות אותו דבר ב-95, להפריט את קרנות הפנסיה, בתחת ממשלת ג'יפה, הייתה שביתה כללית של כ...
לפחות בתחולה של כמה שבועות בפריז, בדצמבר, זה היה חורף, וכעבור שלושה חודשים היו בחירות וג'ופה לא חזר לא למסעתו, והוא גם כן פוליטיקאי יום די מורצה מחמת מיוס בצרפת. זאת אומרת, יש, זאת בתשובה לשאלה, כשיש ארגונים חברתיים, איגודים מקצועיים, מפלגות שמאל, יחסית חזקים וחזקות, אז כמובן שגזרות כאלה לא מתקבלות. באמריקה הטינית, שהייתה רמה של תודעה פוליטית ומעמדית הרבה יותר גבוהה, לא ניתן היה לעשות צעדים של התאמת, איך אומרים, המשקים המקומיים לכללי השוק של הגלובליזציה ללא הפיכות צבאיות. לכן אני אומר, באופן פרדוקסלי, הגלובליזציה עם המחאות כפולות ומכופלות, התחילה באמריקה הטינית כבר ב-1973, כעשר שנים לפני התהליך הכללי, וזה אומר סדרה של הפיכות צבאיות, בהם בארגנטינה, בברזיל הפיכה נמשכה, באורוגוואי, במספר רב של מדינות, באותם המדינות, האלה זה כמעט אותם, אתה רוצה כוס מים? אני שותה, אבל זה לא עוזר לי. לגבי הקרנות פנסיה, זה... הייתה בבחירות האחרונות מפלגה שקמה רק על זה בעצם. לא. כאילו לא רק על זה, אבל בעיקר. הגמלאים קמו על רקע טיפוח גמלאים. כן. אבל אתם יודעים שבמדינת ישראל, מכיוון שאין פנסיה חובה, בניגוד למדינות האלה שאני תיארתי, והפנסיה היא בדרך כלל פנסיה גם ממלכתית, ולפעמים פנסיה של איגודים מקצועיים תלוי במדינה, במדינת ישראל אין פנסיה חובה. זאת אומרת שיש לנו מחצית העובדים, צריך לעבוד 35 שאין להם, שום פנסיה, שום חיסכון פנסיוני. מה הם יקבלו כשהם יפרשו מהעבודה? קצבה של הביטוח הלאומי, שאומנם זה קצבה, אבל זו קצבה זהומה. הפנסיה מולה לתת לעובד לא רק את המינימום האפשרי כדי להתקיים, אלא הפנסיה מולה לתת לו, הקצבה של הפנסיה מולה לתת לו איזושהי אפשרות לנשום. היום קצבת זקנה, אתם יודעים כמה זה? כמה יוצא קצבת זקנה? מה? מה פתאום? אני מקבל. כמה אתה מקבל? 1,500 בערך. בדיוק, וזה 1,900 לזוג, זאת אומרת, זה סכומים מאוד מאוד מאוד, ממש מאוד מאוד זהומים. זאת אומרת, מזה אי אפשר להתקיים, אפשר רק לשרוד. הפנסיה מולה לתת לך את האפשרות לעשות עוד כמה דברים, מעבר לזה. מי שרוצה לדעת יותר על פנסיה, יש בטלוויזיה החברתית, הרצאה של דוב פלד, כל הנושא של הפנסיה. זה היה בקו לעובד. מה התירוץ או ההיגיון שזה לא יעיל? התירוצים הם תירוצים מעניינים, השאלה זה מה עושים, למה אני צריך את הכספים של הפנסיה? אגב, איפה היו הכספים של הפנסיה פה במדינת ישראל מושקעים? הרי הכסף צריך להיות באיזשהו מקום, איך הושקעו הכספים האלה? זאת אומרת, זה היה, המדינה הייתה משתמשת בכספים האלה והייתה מבטיחה תשואה קבועה של 4 נקודה, זה השתנה במשך השנים, בין 4% ל-5.25%. זאת אומרת, לא חשוב מה היה קורה, אם היה, לא יודע, רעידת אדמה, מלחמה, הבורסה הייתה נופלת, המדינה עמדה מאחורי הכספים האלה, אבל גם בשביל המדינה היה חשוב, כי כל הזמן היו לה, זה מסות של כספים, אתם מבינים שזה מדובר על כ-17% של השכר של העובד, שנכנס דרך קבע על מיליון ומשהו עובדים, זה כמויות אדירות של כסף שנכנסות לתוך קופת המדינה, המדינה עושה מזה, אבל עלות הגיוס של הכסף הזה היא לא כל כך גדולה כמו במקומות אחרים, אבל המדינה עמדה מאחורי הכספים האלה. היום המדינה כבר לא עושה את זה, היא נמצאת מאחורי זה. מה עושות הקרנות הפרטיות כדי להשקיע את הכסף? אילן הכסף הולך לבורסה, למשחקים בבורסה. מה זאת אומרת משחקים בבורסה? במקום, לא רק שאין לנו שום שליטה, אלא שאנחנו לא בטוחים, הכספים שלנו לא מוגנים. אז הופכים את הכספים, את החיסכון של העובדים, לכסף של הבורסה. מה זה כסף של הבורסה? מה זה גיוסי הון בבורסה? זה כסף עבור בעלי ההון. זה לא כסף שהולך לקופרטיבים, אני יודע, זה לא כסף שהולך, זה לא כסף שהולך לבעלי הון פרטיים. משפחת תופר מגייסת כסף, אז קונה את בתי הזיקוק. משפחת זוג מגייסת כסף, הוא רוצה לקנות את נמל חיפה. זאת אומרת, משתמשים בכספים שלנו כדי להשאיר את קופתם. עכשיו, עם הבורסה כל הזמן עולה ועולה ועולה, אז אתה אומר מצוין, אתה יכול להיות שאתה מרוויח יותר איך אומרים, מהאחוז שפעם הובטחו לך במסגרת המדינה. אבל מה קורה אם פתאום הבורסה נופלת, והיו כל מקרים במדינת ישראל ובכל העולם? בארה״ב למשל, שרוב הקרנות הן קרנות מהדוגמה הזו, ורובן ככולם מושקעות בבורסה, כשהיו נפילות בנאסד"ק, זוכרים בשנת 2000 הייתה נפילה של נאסד"ק, זה הבורסה של ה... של הטכנולוגיית העילית, אז יש קרנות פנסיה של עובדים שהפסידו את כל כספם, ועובדים נשארו בלי פנסיה, פשוטו כמשמעו, הם חסכו כל החיים, ולפתע הבינו כעבור כמה שנים שאין להם כבר על מה... זה לא על כמה, חודש, חודש,
העובדים הפסידו אחוז מהפנסיה שלהם, בקרות פנסיה משתתפות. בדיוק, אז לכן אני אומר, מישהו שואל אותי, זאת אומרת, זה החיסכון שלו, מישהו שואל אותי לאיזה מניה אני צריך או אמור להשקיע או לא להשקיע, מי שואל אותי אם אני רוצה להשקיע מהכסף שלי, זאת אומרת, זה קטע מאוד מאוד חמור, אז לכן אני אומר, זה מסות כל כך גדולות של כסף, שקרנות הפנסיה הן טרף קל במרכאות פעולות של בעלי הון, כי הם חומדים בכסף הזה. זאת אומרת, זה כסף שהם יכולים לעשות שימוש להתעשרות פרטית, למה לא להשתמש בכסף הזה? בבורסה זה מכשיר מצוין, כי הגיוסים האלה זה הכנסה עוד כסף ועוד כסף לתוך מערכת שהיא מערכת של 17 משפחות. בבורסה של תל אביב, למשל, אתם יודעים שההחזקות של המניות היא 50% בידי גורמים זרים. זאת אומרת, זה אפילו לא ההון המקומי שעושה שימוש בכסף הזה, זה גם כן ההון בעיקר הבינלאומי האמריקאי. אפילו לא נשאר פה במקום, הכסף הולך לכל מיני מקומות. לחזור לסיפור שלנו. אז 1973 התחילה שולה של הפיכות צבאיות שהופכות את כל היבשת ויבשת שזזה, איך אומרים? ימינה. חזק מאוד ימינה, ואם אנחנו מדברים על מדינת ישראל, לא רק ארצות הברית עמדה מאחורי זה, מדינת ישראל עמדה מאחורי כל משטר צבאי שקם באותה תקופה, לא עמדה במובן הפוליטי של המילה, אלא עמדה גם כן מכינת מכירות נשק. אמריקה הלטינית הפכה לאחד משווקי, איך אומרים עכשיו? שווקי הייצוא מספר אחת של מדינת ישראל של נשק. נשק זה ממטוסים ועד נשק קל, אימון צבאי, אנשי מג"ב, יחידות צה"ל והמשטרה אימנו אנשים שהם ידועים היום כמענים, כאנשים הכי מאוד, אנשים שהם, איך אומרים, אפשר להגיד, פושעים נגד, במובן של פשעים נגד האנושות. ומדינת ישראל גם היה לה חלק בעניין הזה. לפעמים כשארצות הברית התביישה בגלל עניינים של קשרי חוץ, ביקשה ממדינת ישראל להושיט סיוע לדיקטטור זה או אחר. זאת אומרת, הקטע של ישראל בתקופה הזו הוא שחור משחור, במובן הפעילות חוץ. אפילו דובונים נמכרו, אתם מבינים? דובונים לדרום אמריקה. אתם זוכרים את הדובונים שהם היו פעם ב... שכפצים. לא שכפצים, דובונים. דובונים זה מין מעיל צבאי שהיה באופנה במלחמת... אני יודע, בסביבה של תחילת שנות ה-70 היה חלק מהציוד של חיילי צה"ל. עדיין באופנה. מה? עדיין באופנה. עדיין באופנה? כן, יש דובונים בצה"ל עדיין. פה ושם. פה ושם, כי אני חושב שכבר... טוב, אז נמכרו את זה לצבא ארגנטינה במלחמה שנקראת מלחמת פוקלנד ב-82, שזה קרוב לקוטב, אתם מבינים מה הם עשו החיילים הדוגונים? פשוט מאוד מתו מכל, כי זה לא ממש בכזה, מה? בגלל המפסיד? לא, בגלל זה מפסיד, אבל אני אומר זה בצחוק, זאת אומרת, אפילו דובונים, שזה, אתם יודעים, בכל המדינות האלה יש תעשיית טקסטיל, לא צריך ממש להביא את הדובונים מהארץ, מקריית גת, כדי ש... אבל אפילו את הדובונים, זאת אומרת, קסדות, כל מה שיכול, ניתן היה למכור לאמריקה הלטינית, במלחמה הזו, מלחמה איומה ונוראה, והיא פולדן, זאת ארגנטינה נגד אנגליה, אתם יודעים איזה נגמר, נכון? אנגליה 2, ארגנטינה 0, אבל מדינת ישראל סיפקה נשק, זאת אומרת, היה לה חלק של, איך אומרים, במובן של סחר ונשק, של גיבוי של הסדר החברתי הקיים, ואפילו של שירות באינטרסים של ארצות הברית. כי יש להבין שמאז 1822, כל היבשת הזו שנמצאת פה ונקראת אמריקה לטינית, סליחה על הרמה הדידקטית של הרצאה, אלא זו אמריקה לטינית. כל היבשת הזו, מ-1822, ארצות הברית רואה כחצר האחורית שלה. אתם יודעים, זה החצר האחורית. בקיה, מה זה החצי האחורית שלי? זה... מה שברא את כל העולם. מה? מה שברא את כל העולם. לא, אבל זה מפורש, אני אומר למה. כי 1822 היה נשיא אמריקאי שקראו לו מונרו. נשיא מונרו, אני חושב שהיה הנשיא הרביעי או החמישי, אל תתפסו אותי במילה, אבל אחד מהנשיאים הראשונים, שכבר ב-1822 אמר שענייניה של אמריקה הלטינית הם לא רק ענייניה של אמריקה הלטינית, הם גם ענייניה של ארצות הברית. בכל מה שקורה באמריקה הלטינית, זה עניינה של ארצות הברית, ואסור לכוחות זרים, אז אפשר לקחת את זה בצד החיובי, זאת אומרת, אמריקה הלטינית עומדת מאחורי, סליחה, ארצות הברית עומדת מאחורי מדינות אמריקה הלטינית, אבל אפשר לקחת את זה בצד השני, ארצות הברית חומדת, או הממשל, או הכוחות בארצות הברית חומדות את מה שקורה באמריקה הלטינית, ולכן כבר מ-1922 יש מה שנקרא דוקטרינת מונרו. אמריקה הלטינית זה לא אמריקה הלטינית, אלא אמריקה הלטינית מבחינת ארצות הברית זה החצר האחורית שלה. לא יודע אם אתם מכירים קצת את ההיסטוריה של אמריקה, של ארצות הברית. מה? גבריאל גרסיה מרקס, זה מאוד יפה בספר של המסעתה האחרונה של אקונומיה.
משהו כזה, מתרחש בתקופה הזאת. כן, לא רק זה, אבל אם אתם מכירים למשל את ההיסטוריה של ארצות הברית, מישהו שלמד פעם ההיסטוריה של ארצות הברית, חלק גדול משטחה של ארצות הברית, אני מתכן בדרום, ניו מקסיקו, טקסס, באנגלית זה טקסס, באחה ויאלטה קליפורניה, זה והכל, איך אומרים, במקסיקנית, כל המדינות האלה, שהן היום מדינות של ארצות הברית, היו חלק מהטריטוריה המקסיקאית. שליש ממקסיקו הלך בין 1860 ו-1880 בסופח לארצות הברית. זאת אומרת שלמדינות אמריקה הלטינית כבר יש להם מסורת, איך נקרא לזה ככה, ארוכה של חשדנות כלפי כוונותיה של ארצות הברית. אז ללא ספק, כאשר השמאל הלך והתקדם בסוף שנות ה-70 ותחילת שנות ה-70 בכל אמריקה הלטינית, ועוד הייתה המהפכה הקובנית ב-1959, שזה אירוע מכונן מבחינת היחסים. רגע, מי היה אמרת מונרו? מונרו היה נשיא אמריקאי, ב-1882. אבל אנחנו, שוב, מדובר על כ-150 שנה לפני האירועים שאנחנו מתארים, 160, זאת אומרת, הרצון, אנחנו אומרים להיות שנים מאוד עוקים, אמריקה הטינית היא כל רצון, זה כל סיפור מאוד ישן. מה שאני רוצה להגיד הוא שללא ספק כל המפה הזו הפוליטית שהשתנתה מאמצע שנות ה-70, זאת אומרת, הקדם גלובליזציה, לא נעשה רק כדי לשמור על הסדר החברתי הקיים בכל מדינה ומדינה, אלא זה גם כן ללא ספק למען האינטרסים של ארצות הברית. למען האינטרסים של ארצות הברית. האינטרסים הממשיים של ארצות הברית, היום מי שמתעניין, מתפרסמות ההתכתבויות של שגרירים של ארצות הברית בכל מקום, והסטייט במחלקת המדינה בארצות הברית, ומאותם השנים, כי יש פרויקט באוניברסיטת ג'ורג' וושינגטון שמפרסמת, חלק מהמכתבים כמובן מצונזרים ואנחנו לא יכולים לקרוא, וחלק מהמכתבים לא, אבל אנחנו רואים איך שגריר אומר, האינטרסים שלנו בסכנה, אנחנו צריכים לפעול למען הצבא נגד השלטון הקיים, כי אם לא, אתם יודעים, ההשקעות שלנו הלכו. זאת אומרת, במילים מאוד מאוד מפולשות, מצביעים נציגים של ארצות הברית איך צריך לתמוך באופציה פשיסטית מול האופציה הדמוקרטית, כי אם נמשיך באופציה הדמוקרטית שמאלית, אז ההשקעות שלנו, האינטרסים שלנו הולכים פייפן. מתי הרצחו את הנשיא בגואטמלה? סליחה? בגואטמלה, מתי נרצח הנשיא? נשיא בגואטמלה נרצח כמה פעמים, אבל את מתכוונת איש הפיכה ב-1953, שנשיא, שוב, נשיא שנבחר במחירות חופשיות, שקראו לו חקובו ארבנס, התחיל לחלק אדמות. וברגע שהתחילו הרפורמה אגררית, אז זה הרגע גם כן שהתחיל כל המנגנון הזה של ההדחה לפעול. אגב, ארצות הברית התערבה בהתערבות פעילה באמריקאית 122 פעמים במהלך המאה ה-20. מה זה התערבות פעילה? שלחה חיילים, כולל כיבוש של מדינות שלמות, כמו ניקרגואה, סלוודור ממש, שולחים את המרינס להשתלט על השלטון בצורה הכי בוטה שאפשר, אבל זה לא הסיפור שלנו. מדוע אני אומר שזה לא הסיפור שלנו? זה קשור לסיפור שלנו, אבל מה שאני רוצה להגיד, שבשנות ה-70, שוב לחזור, יש לנו את המעבר הזה למשטר שאנחנו קוראים לו ניאו-ליברלי, המשטר של הגלובליזציה, עוד לפני מה שנגיד קדם גלובליזציה, תקופה שמסתיימת מבחינת אמריקה הלטינית, אי שם באמצע שנות ה-80, 85, 90, עם הפיכתן של כל המדינות האלה למדינות בהן יש לפחות מבחינה פורמלית דמוקרטיה, ובין היתר כי המשטרים הצבאיים קרסמו את כל מעמדם הציבורי, את כל, זאת אומרת, הלכו והתדרדרו, והיה קיים הפחד שאותם הכוחות שדוכאו בסיבוב הקודם, איגודים מקצועיים, שמאל, ארגוני גרילה וככה כך הלאה, ישובו בכוח מול הכרסום של המשטרים הדיקטטוריים. אני דיברתי על מלחמת פוקלנד למשל, שהייתה הרפתקה, אתם מבינים, לצאת למלחמה נגד אנגליה, אפילו שאנגליה היא לא כל מה שהייתה פעם, מבחינת מעצמה אימפריאליסטית, אבל בכל זאת זה לא בדיוק כוחות שקולים ברמה הצבאית, והרפתקה הזו גרמה בארגנטינה להתמרמלות כל כך גדולה, שזאת לא הייתה התמרמלות רק נגד, איך אומרים,
הנשיא בוועדת בינוגרד, זה הפך להתמרמרות נגד כל המשטר הקיים, נגד הגנרלים, נגד הדיקטטורה, נגד היעדר חוקים, נגד היעדר חילויות וכאן כך הלאה, וזה איים להפוך את זה לגל מהפכני, שזה לא רק, איך אומרים, לסחוב את הגנרלים, אלא גם כן יביא את זה לשינוי חברתי מן השורס, ולכן האמריקאים וגם האליטות הכלכליות המקומיות מאוד חששו של גל של דמוקרטיזציה, אביא אחריהם שינויים שהם לא בדיוק רצויים מבחינת האינטרסים שלהם, ולכן בכל אמריקה הלטינית יש מעבר לדמוקרטיה, אבל תוך קומבינה. מהי הקומבינה? הקומבינה היא ככה, אמנם האזרחים יוכלו לבחור, אבל הגנרלים יהיו פטורים מעונש. רגע, מה האירוע המכונן שקרה ב-84? 84? אני כתבתי, לא? או מה כתבת? לא, אמרתי פוש 59, אמרתי על המהפכה הקובנית. אוקיי. אני סיפרתי שבשנות 80 עד 90, ביתר דיוק בין 82, 83 עד 84, 90, כל המשטרים הצבאיים האלה הפכו כולם למשטרים אזרחיים. בכל מקום הלכו לבחור, אבל מה הייתה הקומבינה? אני אומר שוב. שהגנרלים לא... הגנרלים לא יענשו, וכמובן אף אחד לא יחקור את המעורבות האמריקאית בכל המשטרים הצבאיים האלה. זה משתנה עכשיו, לא? בוודאי, כי הלחץ עדיין גובר. עכשיו, מה שאני רוצה לחזור שוב ולהגיד הוא ש... ב-90 המצב השתנה, אבל ההתחייבות של המשטרים הנבחרים בכל מדינה ומדינה היא להמשיך באותה מדיניות הכלכלית והחברתית של הממשלים הצבאיים. ולכן המשטר הדמוקרטי בצ'ילה לא שינה מאומה מהחוקים נגד העובדים. המשטר בארגנטינה החדש הדמוקרטי קצת שינה כי הלחץ מאוד גדול. בברזיל חלקים מהדברים השתנו או לא השתנו. באותה תקופה הייתה מפלגה שהתחילה לסבור תעופה שקוראים למפלגת העובדים. זאת המפלגה היום השלטת בברזיל. כל מדינה ומדינה הביאה, איך אומרים, היחסים החברתיים, יחסי הכוחות החברתיים, אבל אנחנו רואים מעבר בשנות ה-90 לעבר, איך אומרים, בקשר עם כל מה שקורה בעולם, לתהליך של גלובליזציה גוברת של, איך אומרים, משטר ניאו-ליברלי מאוד מאוד חריף, והופרט כמעט, למשל, כל מה שזז. אני הייתי בבואנוס איירס למשל, והלכתי לגן החיות שפקדתי אותו כשהייתי ילד כמעט מדי יום ראשון, בדיוק, ופתאום ראיתי שזה יכול נקרא גן החיות בעירבון מוגבל, בעם. אז אמרתי, וואלה, אמרתי, התחילו לחלק מניות לחיות כבר, זאת אומרת, זה היה בלתי מובן, כמובן במחיר, זה פרטי, זה כבר לא היה חינם לילדים, כמו בתקופה של, איך אומרים, גן החיות העירוני, אלא זה עלה כסף, הרבה כסף. אז מה קרה? החיות היו מאוד מאושרות, כמעט אף אחד לא בא לזרוק להם אבנים או אוכל וזה וזה, זאת אומרת, גן החיות פשט רגל. זאת אומרת, אתם מבינים גן החיות שפושט רגל? מה עושים? מוכרים את הערות? זאת אומרת, מה? מוכרים את הנכסים. מוכרים את הנכסים, מוכרים את... לא, אני אומר, אתם מבינים? זאת אומרת, להפליט אפילו עד גן החיות זה אומר... השקפת עולם שלמה, שכבר הגיעו, כמובן כבר עברו דרך המים, דרך החשמל, דרך כל מה שניתן היה לדואר, כל מה שניתן היה להפריט ופרט, ונשאר רק אפילו לא גן החיות. עכשיו, זה חשוב לענייננו, כי במדינת ישראל, הרבה פעמים אנחנו מדברים על תהליך של ארגנטיניזציה במובן ההוא. זאת אומרת, לא במובן של מהפכה חברתית, אלא במובן של הפרטה קיצונית, מדיניות חברתית מאוד מאוד חשובה. קיצונית, סליחה, אנטי חברתית מאוד מאוד קיצונית. מה קורה עם המדיניות הזו? בהתחלה כל המדיניות הזו, אגב, אם אנחנו מדברים על ה... חברה קפיטליסטית, ואנחנו פה שמים בקודקוד את בעלי ההון ולמטה העובדים והמובטלים, בוא נעשה את זה ככה, בסדר? מה קורה בתחילת הדרך כאשר אלה מותקפים קשה וכל הזמן מחרסמים בזכויותיהם? איך אפשר לקדם מדיניות כזו גם באמריקאית ואגב גם במדינת ישראל בלי שיהיה פיצוץ רבתי בגדול מאוד? על ידי זה שבעלי ההון מנסים למצוא, איך אומרים, בני ברית בשכבות הביניים, ובעיקר בשכבות הביניים העליונות. איך אני יכול למצוא בני ברית בשכבה הזו? מבחינת אם אני בעל הון ואני לא רוצה שיהיו זעזועים גדולים בתקופה של מדיניות אנטי-חברתית, מה אני עושה? אני עושה הקלות במיסים, עושה רפורמה במיסים,
זאת אומרת, האנשים האלה, מזה שפוגעים באלה שמלמטה, מקבלים הקלות במיסים. זאת אומרת, אני כרופא בכיר, עיתונאי, חבר כנסת, אני יודע, האליטות, אבל אני לא ממש האליטות של ההון, אלא אני מתכוון האליטות החברתיות, מקבל באמצעות רפורמות במשק, הקלות במיסים, הקלות במיסים. ולכן אני מצליח סביבי ליצור חגורה של תמיכה, שכולל כמובן את העיתונים ואת העיתונאים, את הפרשנים הכלכליים שאומרים, לעולם לא היה מצבנו טוב יותר, כי הם מסתכלים דרך כמובן חשבון הבנק הפרטי שלהם, אומרים באמת, לעולם מצבם לא היה טוב יותר. הבעיה ש 60, 50, 30, 40 אחוז של האוכלוסייה נמצאים במקום אחר לגמרי. והדבר המעניין הוא שככל שפה למטה הם הולכים יותר למטה, הם לא נשארים כאן, אלא הם סוחבים אחריהם גם חלקים מהשכבות האלה. ובמה דברים אמורים? אם עובדים מסתכלים פחות, מה הם עושים למשל? לא קונים. לא קונים, אבל לא רק לא קונים, לא הולכים למשל לרופא שיניים. או מי שיהיה לו קצת כסף הלך לפסיכולוג. בסדר? או דברים מהסוג הזה. ברגע שאחד מחליט של הולך לפסיכולוג או הולך לרופא שיניים, אז אתה אומר, טוב, בן אדם אין לו כסף, לא הולך. אם זו תופעה חברתית, מיליון אנשים בשנה מסוימת מורידים את הביקורים לרופא הפרטי, לפסיכולוג וככה וככה הלאה, כבר חלקים עם, איך אומרים, שכבות הביניים המסודרים, גם הם מתחילים לרדת כי אין להם קלנטורה. וכאשר להם אין להם קלנטורה, גם הם לא יכולים להחליף את האוטו מדי שנה ולנסוע, לא יודע, למיאמי, שזה היעד, היעד המועדף באמריקה הלטינית של נסיעות כיף, כמו שבארץ, לא יודע, נוסעים, לא יודע, לא נוסעים לכיף או לטורקיה. טוב, למיאמי, אתה כבר לא נוסע למיאמי, וככה כך הלאה. אז לכן, מה שבהתחלה היה חלק מקונצנזוס, וכולם חגגו, ומישהו פה היה פעם באמריקה הלטינית, הסתובב קצת? אם אתם, מה? טוב, אז אני מתכוון יותר לדרומה, למשל אפשר להיות במרכז סאו פאבלו, או במרכז סנטיאגו, או במרכז בואנוס איירס, להסתובב ברדיוס של 3 קילומטר, ולחשוב שאתם ממש במדינה אירופאית כלשהי. אנשים לבושים בצורה אירופאית, מסתובבים עם מכוניות מאוד יקרות, בחנויות יש, איך אומרים? הכל טוב. זאת אומרת, יש 10% שדרך קבע חיה ברמת חיים, שהיא רמת חיים או אירופאית או אמריקאית. עכשיו, 10% במדינה שיש בה 30 מיליון, זה קבוצה, זה 3-4 מיליון שחיים ברמה אירופאית ואמריקאית. אבל האנשים האלה לפתע מוצאים את עצמם לא ברמה אירופאית ואמריקאית, אלא מוצאים לפתע את עצמם באיזה רמה? ברמה דרום אמריקאית. זאת אומרת, הם נעשים דומים לשכניהם בפרברים. לבני דודים שלא למדו, אתם יודעים, זאת אומרת, המצב הולך ומדרדר, וזה הופך שולה גדולה של מקצועות, עיתונאים, רופאי שיניים, קונדיטורים, אני יודע, קונדיטורים, אני יודע, מנהלי מוסכים, לא העניים ביותר, למיותרים בשיטה הכלכלית הזו, שלמעלה ממשיכים כל הזמן לצבור עול, למטה ממשיכים, איך אומרים? בירידה הכלכלית ובתפר שכבות הביניים נבקות כדי לשמור קודם כל על רמת החיים. זה הדבר הראשון. יש המון סרטים, אגב, מי שמתענים בסרטים, איך אנשים, איך אומרים? סרטים, כמובן, סרטי, איך אומרים? סרטים, זאת אומרת, קומדיות מסוג הזה, למשל על אנשים שחודש מסתגרים בתוך הבית, כדי, למה בקיץ מסתגרים בתוך הבית ולא עושים רעש ולא שום דבר, כדי שהשכנים יחשבו שהשנה הם בכל זאת יצאו לחופשה. אתם מבינים? כל מיני קטעים כאלה, שזה כמובן קומדיות. על מנת שהשכנים באמת, או הקרובים, לא עונים לטלפון, על מנת שכולם ידעו שהמשפחה X מסוימת, היא כבר מחוץ ל, איך אומרים, במקום נופש כלשהו, כל החודש, וזאת אומרת, הם שומרים על הסטייל ובפנים הם אוכלים מתוך קופסאות, לא מדליקים את הטלוויזיה, לא את הרדיו ולא כלום, כדי שלא יהיו רעשים. מה שאני רוצה להגיד, בשלב הראשון, האנשים האלה שומרים על, מנסים לשמור על מעמדם, בשלב הראשון זה כבר הידרדרות. מה זה הידרדרות? מתחילים לחתוך בד בשר החי. אני זוכר אותם השנים, ביקרתי בארגנטינה לצורך עיסוקי האקדמיה ודיברתי עם אחד מהמרצים
והגענו לאיזשהו אוניברסיטה, ואני רואה שיש מגרש חנייה ריק לגמרי באמצע יום הלימודים. אמרתי לו, תשמע, זה ממש... לא אמרתי, אוניברסיטת תל אביב, אי אפשר להגיע באמצע יום ולחנות את הרכב כמו שאתה רוצה. כאן יש לכם מגרשים עצומים. הוא אומר, איזה מגרשים עצומים? הוא אמר לי, רוב המרצים מכרו את המכוניות, ולסטודנטים כמובן אין. זאת אומרת, המשבר הכלכלי כל כך עמוק שבאמצע יום אנשים, ואם היה להם אוטו, לא היו מזיזים אותו, כי אין להם דלק, כסף לדלק. זאת אומרת, שמגרשי החנייה היו ריקים כי המשבר הכלכלי כבר הגיע, איך אומרים, לה... מגזרים לא עניים יותר המסודרים, המסודרים יותר. אם אתם תשימו לב על מדינת ישראל, כי זה תמיד אפשר לעשות אחד על אחד, מי היו המאבקים החברתיים בשנה האחרונה? מי היו המאבקים החברתיים? איזה מגזרים? מה? סטודנטים, מורים ומרצים. הם לא אנשים הכי הכי עניים בחברה הישראלית, חייבים להגיד. אלה שכבות ביניים. זאת אומרת, פרופר שכבות ביניים, והמרצים שכבת ביניים די... די, לפחות, איך אומרים, הסגל הבכיר, לא המונים מן החוץ כמוני. אני מתכוון, הסגל הבכיר מאוד, זאת אומרת, שכבת ביניים יחסית די מסודרת, מבחינה אינטלקטואלית, אם הולכים לחוגים מסוימים, כמו כלכלה, מנהל עסקים וככה, זה עתודה אינטלקטואלית של המשטר הקפיטליסטי. זאת אומרת, ישראל לא סתם אלא סוכנים של הסדר החברתי הקיים, אבל אנחנו רואים שבשכבות האלה, לפתע יש רצון להיאבק למען החינוך, למען השכר, למען החינוך והשכר וכך וכך הלאה, זה לא מקרי. זה תהליך, אני אומר, מתאר די דומה של עמקת פערים שלא רק נוגע לעניים ביותר, נוגע גם כן מתחיל להגיע לשכבות ביניים, ושכבות ביניים מתחילות, איך אומרים, ליבות החוצה או ליבות, או לצוק על מר גורלם. עכשיו, באמריקה הלטינית זה היה תהליך כמובן הרבה יותר מהיר והרבה יותר עמוק. בזה גרם בסופו של דבר כתהליך סוציולוגי של במקום שתהיה התחברות בין אלה לבין אלה, זאת אומרת בין בעלי ההון לבין השכבה הזו של המסודרים, התחברות בגורל בין אלה לבין אלה, זאת אומרת, ולהפוך את הפירמיד על פיה במובן הזה שאלה מלמטה מתחילים לדרוש שינוי, שהוא שינוי פוליטי, אבל לא רק שינוי פוליטי, לא להחליף פפסיקולה וקוקה קולה, זאת אומרת, לא להפסיק את לא להחליף את אולמרט וביבי או את ביבי וברק, לא בקטע הזה, אלא להחליף מן היסוד את הגישה הכלכלית חברתית. ושוב, משנות 2000, כעבור עשור, אנחנו רואים שולה של מרידות חברתיות ושל שינויים חברתיים, כולל במדינות כמו בארגנטינה ב-2001, בפרק זמן של חודש אחד, אני מסיים את המשפט, ראינו שהתחלפו 4 נשיאים. איך התחלף הנשיא הראשון? כאשר מאות אלפים הגיעו למשרד ראש הממשלה, אמרו לו, תסתלק מפה. והבן אדם הזה לקח מסוק והסתלק. המשטרה אגב הרגה 30 מפגינים, זה לא, שלא תחשבו של... זה לא הפגנה של שלום עכשיו בכיכר רבין. מה? 40,000? כמה מפגינים? לא, איזה 40,000? היו 200,000 אנשים. זאת אומרת, מול משרד ראש הממשלה, אבל זה היה בכל הערים, זה מתקוממות. באקוודור, מדינה שהיא קצת יותר צפונית, בשנה אחת היו 5 נשיאים. זאת אומרת, כל הזמן התחלופה של הנשיאים האלה, מדובר על משבר פוליטי, שהוא משבר פוליטי פרימי, משבר הרבה יותר עמוק בשטח החברתי של אנשים שרוצים שינוי. כן, רצית להגיד משהו. כן, כל התהליך של, נקרא לזה, מהפכות חברתיות בדרום אמריקה, שהשלטונות עברו לשמאל ובנצואלה, על פניו זה היה דווקא כשארצות הברית הייתה בשיא כוחה. נכון. זאת אומרת, זה איזשהו סוג של פרדוקס. נכון. על פניו, מדוע? כי יש עכשיו, מתי זה קרה? שוב, אני אומר, זה קרה סביב שנת 2000, כי יש היום ביקוח, וזה סכום מסוג גם נוסף שלי, נושא של הגלובליזציה, ועל פי כמה טענות, ואין לנו סמן להיכנס, זה אולי הרצאה אחרת, סביב שנת 2000-2001, גם כל התהליך של הגלובליזציה ברמה העולמית לא רק נקלע למשבר, אלא הוא הפסיק את התפשטותו. בעיקר מאז ועידת סיאטל של 1999, זאת ועידה של ארגון הסחר העולמי. ארגון הסחר העולמי זה ארגון הבינלאומי שאמור להיות שוטר התנועה של הגלובליזציה. שם נקלעו כבר השיחות למשבר, ומזה כ8 שנים השדה של הגלובליזציה, מבחינת ההסדרים הפנימיים והאפשרות, איך אומרים, לקדם את העגלה קדימה, כמו שהיה בעשור הקודם, הם די הסתיימו. אז אכן אני אומר לכם, באמריקה הלטינית עברה במובן הזה מקיצוניות אחת לקיצוניות שנייה. מקיצוניות של גלובליזציה בתחילת שנות ה-90, לקיצוניות של דרישה של שינויים בתחילת שנות ה-2000.
זאת אומרת, הטלטלה פה, כפי שנאמר בספר, עברה מקצה לקצה. זה אגב מעבר מאוד מאוד חד שקיים המון מדינות באמריקה הלטינית. זאת אומרת, זה לא משהו חדש בתולדות אמריקה הלטינית. אז לכן אנחנו נמצאים פה בצד השני, כאשר הטלטלה הגיעה לכך שהבעיה היא לא פוליטית מול ראש ממשלה זה או אחר, או בדרום אמריקה המשטר הוא נשיאותי, מול נשיא זה או אחר, אלא אנשים באו עם דרישות שהן דרישות הרבה יותר מזה אנשים. התנועות החברתיות, מפלגות השמאל, איגודים מקצועיים, באו עם דרישות שהן הרבה יותר מגובשות מאשר לשנות נשיא זה או אחר. אז אנחנו רואים שלדבר הזה שהתחיל מהשטח יש להם ביטויים פוליטיים, כי אנחנו נמצאים היום ב-2007 במצב בו פרט למדינה אחת או שתיים, במקרה של דרום אמריקה שתי מדינות, קולומביה בפרו, בכל יתר המדינות יש נשיא או נשיאה, בארגנטינה יש נשיאה, בצ'ילה יש נשיאה, שלכל הפחות מגדירים את עצמם כסוציאליסטים. מה זאת אומרת לכל הפחות מגדירים את עצמם כסוציאליסטים? הם רואים את עצמם כאנשי שמאל במובהק. ועכשיו אני לא בא להגיד מי פחות סוציאליסטי ויותר סוציאליסטי, אבל ללא ספק זה לא מקרי. באיזה ש... מדינות? מה? בכל מדינות דרום אמריקה, פרט ל, אמרתי, קולומביה בפרו. לא, אמרתי דרום אמריקה. דרום אמריקה זה עד פנמה. אין לי שום בעיה עם אנשים במרכז אמריקה, עם כל הכבוד אנשים במרכז, ואיך אומרים, ויש הרבה כבוד, אבל כובד המשקל גם באוכלוסייה וגם בטריטוריה באמריקה הלטינית היא או מקסיקו או כל דרום אמריקה. זאת אומרת, מרכז אמריקה זה מין אזור בעיניים מאוד מאוד קטן באופן מבחינת משקלו, אז יש איזה חשיבות פוליטית, למשל קובה עדיין שמה, אבל קובה היא מדינה קטנה. קטנה גם במספר תושביה וקטנה גם כן במספר, בשטח שלה. זאת אומרת, המחוז הכי קטן בארגנטינה, ארגנטינה מדינה פדרלית, המחוז הכי קטן בארגנטינה הוא הרבה יותר גדול מאשר קובה מבחינת השטח. אתם מבינים? זאת אומרת, סדרי גודל שונים, שונים לחלוטין. אבל אני אומר, כשמדברים על דרום אמריקה, על מקסיקו גם כן אפשר לדבר, כי איך אומרים, הימין גנב את הבחירות. מה זה גנב את הבחירות? פשוט מאוד תוצאות הבחירות לא בדיוק שיקפו, סייף אותם, לא שיקפו מה שאנשים הצפיעו. ויש לנו דויות על כך, מה זה גנב את הבחירות? היה גם כמועמד שמאלי. עכשיו, מקסיקו זה לא עוד מדינה, מקסיקו זה צפון אמריקה. איך אומרים המקסיקאים? מסכנים אנחנו כל כך רחוקים מאלוהים וכל כך קרובים לארצות הברית. זאת אומרת, זה החצר האחורית של החצר האחורית, זה נגיד, זה החצר הכי קרובה, נגיד, לארצות הברית מכל החצרות שקיימות. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד, אבל בדרום אמריקה יש שוב חוץ מפרו, אבל בפרו יש שם תסיסה חברתית שלא תדעו, עם שביתות כלליות ובסיפורים שעוד מי שעוקב, עוד יש שם, יהיו גם שם שינויים. למה שלא נדע? סליחה? למה שלא נדע? שכן נדע. לא, שנדע, בסדר, שלא נדע, אני מתכוון במובן. אוקיי. שלא נדע בגלל שאנחנו לא נקריא את זה בעיתונים, אני מתכוון. לזה אני התכוונתי להגיד. אבל מצד שני, יש לנו קולומביה. קולומביה יש מצב מאוד מיוחד, מדוע? בניגוד למדינות אחרות, כי בקולומביה יש גרילה פעילה כבר קרוב ל-50 שנה ויותר. ב-1953 התחילה תנועת גרילה שבאה מתוך האיכרים, והשטחה של קולומביה מחולק לשני חלקים מאוד מובהקים. השטח שבשליטת הגרילה והשטח שבשליטת הממשלה של אלברו אוריבה, ממשלה מאוד מאוד ימנית. אבל זה מעניין, אני מדבר על נשיא הכי ימני באמריקה הלטינית, אבל השגרירות שלחה לי בדואר, אחד מהנאומים האחרונים של אוריבה, שהכותרת שלו זה לא ניאו-ליברליזם ולא סוציאליזם. עכשיו, המעניין הוא, כשהוא אומר לא סוציאליזם, זה מובן, נכון? כי הרי הוא נשיא ימני, אבל כשהוא אומר לא ניאו-ליברליזם, זאת אומרת, לא התיאוריות הכלכליות שהוא מעצמו, זאת אומרת, הוא אומר שאפילו הוא צריך להתיישר, וכשקוראים את החוברת, הדבר הכי מדהים מהחוברת, זה חוברת של 40 עמודים, 20 עמודים מוקדשים לוויכוח עם לנין בתקופה של מהפכת אוקטובר. מה זה? אתם מבינים? זה הרצאה, זה נאום של הנשיא, נאום של נשיא, של נשיא קולומביה, וגם באנגלית, אם תרצו אני אביא לכם את זה, אבל נשיא קולומביה היום, ימני, מתווכח עם לנין ב-1917, על המדיניות הכלכלית והחברתית של מהפכת אוקטובר. סליחה, איפה? מה קורה, למה, איך, זאת אומרת, איך להבין את זה, אם אנחנו קוראים את זה כפשוטו, אומרים, הבן אדם הזה הוא בכלל יצא מכל, יצא בכלל מכל, בדיוק, על מה הוא מדבר, זאת אומרת, אנשים, אבל כשקוראים את זה בהקשר הלטינו-אמריקאי, מבינים שהוא לא מתפלמס עם לנין ב-1900, הוא מתפלמס עם כוחות פוליטיים בתוך קולומביה, גם של הגרילה וגם לא של הגרילה. כי למשל מפלגות השמאל, גם קולומביה זה מקום שיש דיכוי
קשה לתאר על הדעת מה זה דיכוי פשיסטי, זאת אומרת, למרות שיש שם בחירות, כל פעם שאני רואה, אתם יודעים, לפעמים מגיעים משתלמים מקולומביה לכאן, למכון הבינלאומי של ההסתדרות, ואני לפעמים נותן להם הרצאות, ותמיד השאלה הראשונה ששואלים זה, כמה אנשי איגודים מקצועיים רצחו השנה בארץ? אז אמרתי, פה לא נוהגים לראות בחברי ועדים וככה ככה הלאה, כי בקולומביה מידי... איגודים נעלמים מעצמם. לא, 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 בסדר. אבל בקולומביה זה פעולה קצת יותר, איך נקרא זה ככה, אקטיבית. מדי שנה נרצחים מאות, מאות אנשי ועדים ואיגודים מקצועיים, נרצחים. זה ברור, זה ברור, אבל אני מתכוון, הקונפרונטציה החברתית היא ברמה יותר גרועה, אבל נרצחים פשוטו כמשמעו. כל יתר הממשלות, בתשובה לשאלה, הן ממשלות שמגדילות אותה שמאל. האם הן שמאל או לא, זה ויכוח מאוד מאוד מעניין, כי נשיאת צ'ילה, בשלה, שהיא חברה במפלגה הסוציאליסטית הצ'יליאנית, אותה מפלגה ממנה צמח אותו סלבדור איינדה שנרצח בגלל עמדותיו הכלכליות והחברתיות, יש לה מדיניות כלכלית חברתית שהיא לא מאוד מאוד, להגיד את זה בצורה הכי עדינה, מאוד שמאלית, ולכן היא נתקלת כל הזמן בהתנגדות הולכת וגוברת בשטח החברתי. קודם כל זה התחיל שוב בבתי ספר, תלמידי תיכון ומורים של בתי ספר, בשנה זה גם פועלי הנחושת, וזאת אומרת, קבוצות גדולות הולכות... מה? אבל צ'ילה מתחילה הייתה מדינה מאוד מאוד ימנית. היא נראה לך להיות היחידות שיש שם מסחרים עוד באוניברסיטה. מדינה מאוד ימנית. לא בכל האוניברסיטאות אגב, רק באוניברסיטאות הפרטיות. בצ'ילה עדיין האוניברסיטה הממלכתית היא בחינם. סליחה? היא עדיין מאוד. כן, כן, היא עדיין מאוד, כן, כן. אבל אני אומר, זה לא מקרי ש... נבחרת אישה, קודם כל שזה לא דבר, בצ'ילה זה לא דבר מובן מאליו שהולכים להצביע. בא מקרב השמאל. שבא מקרב השמאל, אבא שלה נרצח בתקופה של... גם ישבה בצור. של פינוצ'ה. היא ישבה במחנות ריכוז, היא הייתה בגלות במזרח גרמניה ולא במערב גרמניה, והיא מגדירה את עצמה, שוב, אם אנחנו בוחנים את המדיניות שלה זה כבר סיפור אחר, אבל היא מגדירה את עצמה כסוציאליסטית, היא לא מסתירה את זהותה כאילו הפוליטית, היא לא אומרת, אתם יודעים, אמיר פרץ בתקופה מסוימת, כשהיה לו מפלגה שלו, אתם זוכרים את המפלגה, היה לו מפלגה בשם המרחב, הוא לא רצה להגיד שהוא סוציאל דמוקרט, כי זה לא נשמע, זה נשמע יותר מדי... קיצוני. אז הוא בחר לעצמו את המושג חברתי-דמוקרטי, חברתי-מקף-דמוקרטי. מה זה חברתי-מקף-דמוקרטי? זה סוציאל-דמוקרט בעברית, נגיד ככה, אבל זה נשמע כאילו יותר... זה בדיוק כמו שמגדיר את עצמו גדמאק, לא? במפלגה שלו, לא? גדמאק, לא צריך להיזכר? לא. לא, אני אומר, אבל לכן אני אומר, אבל המושג הזה לא נתפס, זאת אומרת, אבל לא, אבל בצ'לט אומרת, אני... סוציאליסטי. אני סוציאליסטי, זאת אומרת בצורה מפורשת, כמו גם נשיא ברזיל, לולה, שהוא במדינה כמו ברזיל, לראשונה בתולדות ברזיל, וברזיל מדינה ותיקה מאוד, לראשונה מישהו שלא שייך לאליטות נבחר לנשיא, לראשונה עובד, פועל פשוט שלא ידע קרוא וכתוב עד שהגיע למפעל בגיל 20, בצ'ילה? לא, בברזיל. הנשיא לולה נבחר לנשיאות. עכשיו, אז אפשר להתווכח עד כמה המדיניות שלו היא מדיניות באמת סוציאליסטית, והוויכוח קיים, ואני גם נשענה בזה, ואין לנו זמן להיכנס. אבל יחד עם זאת, צריך להבין שמדובר על שינוי מאוד מאוד גדול. פועל שעד גיל 20 לא ידע כלום טוב, מגיע לנשיאות ברזיל, נבחר שוב, ואני לא מכיר את החוק בברזיל, אבל אני מניח שהוא מספיק פופולרי כדי להיבחר שוב ושוב ושוב, כי יש לו תמיכה עממית מאוד מאוד רחבה. עכשיו, אותו נשיא, ששוב אני אומר, אני לא בטוח עד כמה הוא סוציאליסט, אבל הוא קידם תוכניות שבברזיל הן מאוד מאוד מהפכניות, במובן הזה שהוא הנהיג קצבאות הבטחת הכנסה, בעברית זה קצבאות הבטחת הכנסה. גם עשה איזושהי רפורמה אגררית. הוא התחיל ברפורמה אגררית, אבל די בלחץ. קצבאות הבטחת הכנסה, והוא הבטיח שבסוף כהונתו, כל ברזילאי אוכל לאכול 3 פעמים ביום. זאת אומרת, זה נשמע לנו כאילו, טוב. אבל בברזיל זה לא, יש דרך קבע עשרות מיליוני אנשים ש... לא, לא, בסדר, אבל בכל זאת, מי שייסע לברזיל יבין מה זה... עוני, למשל עיר סאו פאולו, אז אני אומר, אם מישהו עומד במרכז, הוא רואה את הבניינים האלה, גם מכוערים אבל גם מפוארים, שמעל כל בניין, אתם יודעים, יש מנחת מטוסים, כי בעלי ההון מגיעים מהפרברים ישר אל
איך אומרים, מהבתים שלהם ישר עם הזה תעופה, אבל מי שמגיע באוטובוס פשוט, ולא באיזה אוטוסטרדות שמגיעות ישר, אלא באוטובוס פשוט ועובר, הוא יודע שקודם כל עובר דרך חגורה, אני מתכוון מסביב לעיר, שבה גרים 6-7 מיליוני אנשים בפאבלה. פאבלה זה לא מחנה פליטים אפילו, זה פחוני מהתקופה של המעברות פה בשנות ה-50, זאת אומרת זה עוני מרות, זאת אומרת זה משהו, זה 50-60% מכלל האוכלוסייה של העיר הזאת. זאת אומרת, זה פתאום באמצע העיר, אתה נמצא בניו יורק או במנהטן, אתה נוסע שעה באוטובוס ואתה מגיע להודו. אבל זו אותה מדינה, אז אני אומר, הוא הבטיח את זה והוא קיים את זה. זאת אומרת, היום בברזיל באמצעות, איך אומרים, מצוות הבטחת הכנסה. אז זה לא סוציאליזם, אבל מבחינת הברזילאי מן השורה, זה מדובר על התקדמות אדירה, כי הוא יכול לאכול, ובן אדם שיכול לאכול, כמובן הוא באופן כללי פרודוקטיבי יותר, ובאופן פרדוקסלי, תחת מפלגות השמאל, היום הכלכלה צומחת בקצב הרבה יותר מהיר, מאשר בתקופה של משטרי הימין הניאו-ליברליים, שהם שמים את הכלכלה על ראש, על ראש שמחתם. עכשיו, למה זה פרדוקסלי, אני אומר? מה קורה פה כתהליך כלכלי? למה פתאום הכלכלות צומחות יותר מהר תחת משטרים, כלכלות קפיטליסטיות, אני מתכוון, אפילו בוונצואלה, למה הן צומחות יותר מהר מאשר בתקופה הקודמת? אבל זה לא נפט, לא, לא, אני מתכוון, התוצר המקומי מעבר לנפט, אני מתכוון, לא, בואו ננטרל את הנפט, אני מתכוון, בא... יותר אנשים משתתפים בכלכלה. בדיוק, יש יותר אנשים, יש יותר כסף, פשוטו כמשמעו. ואפילו אם תושב הפאבלה, שכונת העוני, יש לו עוד דולר ליום, לאן הוא מוציא את הכסף הזה? מה הוא עושה עם הדולר הנוסף ליום? הוא הולך וקונה אוכל. אבל רגע, ברגע שאתה, שאיך אומרים, 30 מיליון תושבים מוצאים עוד דולר ליום בקניית אוכל, מדובר גם על יצירת עוד מקומות עבודה, כי מישהו צריך לספק את האוכל, ולכן יש עוד, איך אומרים, עוד מאות אלפי מקומות עבודה של עובדים שגם מקבלים שכר, שגם הם מתחילים לקנות, אתם מבינים? וזה מין, איך אומרים, גלגל שמבחינה חברתית-כלכלית מתגלגל במורד, אני אומר, בכיוון החיובי, כי כל שהוא מתגלגל יותר, צובר יותר תאוצה ויותר נפח, כי לאנשים יש קצת יותר כסף, הם מוצאים הרבה יותר כסף. כאשר בקודקוד מוצאים יותר כסף, לאן הכסף הזה הולך? יאכטה. בדיוק, הולך ליאכטה, לעוד שעון, לעוד טיסה לשוויץ, לעוד כסף בלטה, אבל מיליון דולר שבמקום לתת פה, אנחנו נותנים את המיליון דולר כאן למטה, הוא מתגלגל מהר מאוד לצריכה, וזאת צריכה חברתית, צריכה שהיא, צריכה קשורה ביצירת מקומות עבודה. אם נגיד בארץ, אז הבן אדם ייסע עוד פעם לאילת, ועוד פעם לים המלח, ולא יודע, ויקנה עוד מנת פלאפל בתחנה המרכזית, ועוד חולצה. זאת אומרת, כל הדברים האלה, בסוף החודש, אנחנו מתרגמים ביצירת מקומות עבודה וירידה של מספר המובטלים. ולכן אני אומר, באופן פרדוקסלי, למרות שמדובר בכל המדינות, פרט לקובה כמובן, מדינות שהן מדינות קפיטליסטיות, עד היום הזה, הממשלות הסוציאליסטיות, באמצעות רפורמות ושינויים חברתיים, גרמו לכך שמצד אחד, כמובן, יש עליית כוחם של איגודים מקצועיים, בכוח המיקוח של העובדים, והשכר, אבל השכר כל הזמן עולה, מה שזה מתרגם, בכוח קנייה הולך וגדל של העובדים, מה שמתרגם, אני אומר, והורדת אחוזי האבטלה וככה כך הלאה. אבל בעלי המפעלים עדיין נשארו בעלי ההון. כן, אם כי חייבים להגיד שוב, צריך לקחת מדינה במדינה ולראות מה קורה בכל מדינה במדינה, כי הבעיה באמריקה הלטינית היא לא רק הבעיה של בעלי המפעלים, אלא שהמבנה החברתי שבארץ היינו אומרים אוליגרכים, בעלי ההון, באמריקה הלטינית הוא קצת יותר מורכב, כי לא צריך לשכוח שבאמריקה הלטינית 50% של האוכלוסייה פחות יותר, היא עדיין אוכלוסייה שחיה בכפרים. אוכלוסייה של עיקרים, אוכלוסייה שחיה מעבודת האדמה. אז יש מדינות שזה יותר, יש מדינות שזה פחות, אבל פחות או יותר 50% מאוכלוסייה. ולכן השכבה הזו היא לא רק מנויה מבעלי הון שהם בעלי המפעלים, אלא גם כן בעלי האחוזות, אוקיי? וזה אומר שהיום המדינות מסוימות התחילו לפעמים בלחץ גם בחלוקת האדמות. מה זה בחלוקת האדמות? בברזיל יש תנועה שנקרא MST, זה נקרא התנועה של האיכרים ללא אדמות, שהדגל שלהם הוא הדגל האדום, רואים את עצמם חלק מתנועת הפועלים, אבל אלה איכרים, תנועה שמונה כ3 מיליון איש,
ושתמכה בלולה לנשיאות, אבל אמרה ללולה, אם תוך שנה, שנתיים, אתה לא מקיים את הרפורמה אגררית, אנחנו נעשה את זה בעצמנו. היום יותר שמאלניות מלולה? סליחה? יש יותר שמאלניות? כן, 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 התרומה הזו. למה אני מציין את התרומה הזו? כי היא לא מפלגה פוליטית, שקל, אתה יודע. כן. שאנחנו נחליט שאנחנו מפלגה פוליטית ולהוציא מנשאל, אוקיי? וכולו אנחנו 20 אנשים יושבים פה. פה זאת תנועה עם 3 מיליון חברים. זאת תנועה שיש לה שולשים חברתיים מאוד מאוד, מאוד, מאוד עמוקים. ולכן הם התחילו בתהליך של לתפוס אדמות ולהתחיל לחלק. אני ביקרתי אגב. כשהולכים למקום שנתפס על ידי החקלאים לפני עשור, למשל, רואים משהו דומה למושב. זאת אומרת, מבחינת התפיסה שלהם. זה לא קיבוץ, זה יותר דומה למושב. אבל רמת החיים של אותם התושבים גדלה המון, כי התנועה הזו גם כן מלמדת את אנשים כרוך טוב, שגם בברזיל זה לא דבר מובן מאליו, בעיקר לשכבות של עיקרים. אבל מלמדת אותם כרוך טוב על פי שיטות פאולו פריירה. אתם שמעתם על פאולו פריירה? יש לו ספרים בעברית. הוא ברזילאי. פריירה, אני יודע, פריירה. נקרא אביטו, הוא קוראים לו הפדגוגיה של השחרור. זאת אומרת, זה, אם תלכו פעם לסמינר הקיבוצים, הוא מאוד, שם מאוד מאוד פופולרי. הוא לא מלמד, אנשים הפעילים לא מלמדים אנשים רק קרוך טוב, מה שמי, מה שמך ודברים כאלה, מלמדים עם תודעה חברתית פוליטית. ולכן המקומות האלה, שמה שיש לו עשור, יש לקופרטיב כבר קנו טרקטור, יש להם כבר מסעית, יש להם כבר מבנים, יש להם כבר בתים, אנשים חיים, וכשרואים את התפיסות של אדמות אחרות, אנשים חיים בתנאים של אוהלים, פשוט מאוד. מאיפה הם השיגו את האדמות? מבעלי האדמות, פשוט מאוד. והיה להם כסף כאילו? לא. תפיסות, תפיסה כשמה היא. הם הולכים, משתלטים ומקימים, מגדים את זה ונלחמים נגד מה שנקרא פיסטוליירוס. המילה פיסטוליירוס בא מהמילה פיסטול. פיסטול באנגלית, נגד כנופיות החמושות של בעלי האדמות, ויש כמה הרוגים בדברים האלה. מה? גם הם, גם הצבא לפעמים במשטרה בא לעזרתם של בעלי האדמות, ולפעמים יש מאבקים שמסתיימים גם בהרוגים. אבל מה שאני אומר, זו פעולה מעשית, כי מדוע? כשאנחנו אומרים, כשאנחנו חושבים על בעלי האדמות, נגיד, אנחנו נוסעים בכבישים בארץ, אנחנו רואים רוב האדמות, אנשים מאבדים אותם, נכון? אני מתכוון בעין, זאת אומרת, עובדים על אדמות, אבל כשמסתכלים על מדינה כמו ברזיל, שהיא ממש יבשת כשל עצמה, רק המדינה הזאת, זאת אומרת, היא, היא מרחקים עצומים, זאת אומרת, קשה לתפוס במונחים שלנו, אפילו לא אירופאים, מה זה ברזיל, אתה רואה בן אדם, יש לו שטח של אדמה שיכול להיות שווה לשטחה של מדינת ישראל. עכשיו, אותם התנועות, הם לא מצליחים להשתלט על כל הקרקע, אלא משתלטים על איזשהו אחוז, 2% של הקרקע, אבל זה נותן לכל מאות ואלפי משפחות לפעמים, כי השטח הוא כל כך גדול, שמצד אחד הוא כל כך גדול, שלא כולו מאבדים אותו, כי זה לא כלכלי. אתה לא יכול לאבד כבעל אדמה פרטית את כל שטח של מדינת ישראל, כי אין לך שווקים כל כך, ואין לך את המיקון וככה. אתה לוקח חתיכה, ב-80-90% מהשטחים האלה הם נמצאים כאילו שמורת טבע, אף אחד לא נוגע בהם. מה הדרישה של אותם העיקרים לממשלה? תחלקו את האדמות האלה. למה המדינות האלה לא מחלקות את האדמות, הממשלות לא מחלקות את האדמות? כי זה הקשר בינו לשלטון, פשוטו כמשמעו. אלה אנשים שהם היו תמיד האליטות החברתיות הרבה יותר חזק מאשר ההון הפרטי, מפעלים וכך וכך הלאה. ולכן, ואמרתי שבקולומביה יש כבר 50 שנה גרילה. איפה התחילה גרילה? בעיקרים שהתארגנו ורצו לחלק את האדמות. ועדיין הבעיה של האדמה בקולומביה, מדינה ששוב יש לה 50 שנה של מלחמת אזרחים או גרילה, הבעיה הזו לא נפתרה. בעלי ההון נחזים בממשלות ימניות ובקבוצות פרה צבאיות, כנופיות וכך וכך הלאה, כדי להחזיק ברסן השלטון, שזה רסן ה... זה ה... איך אומרים? בדיוק, וקשה לתאר השכבה הזו באיזה רמה היא חיה, אני מתכוון, רמה של בעלי האדמות, אני מתכוון, איזה רמה היא חיה, לא מי שיש לו איזשהו חווה קטנה, אני מתכוון התכונים באמת, אלה שיש להם מיליונים ומיליונים של... זה על המצב שיש להם פתחים כאלה עצומים, כאילו...
אז על זה צריך לחזור אולי 200 שנה קודם, לתקופה של הקולוניאליזם הספרדי והפורטוגלי, ולשאול את עצמם מי ישב על הרמות האלה. הרבה פעמים את רואה שהם נתנים. מה? אני הייתי במרכה, רוב העלית היא לבנה. ומי הם? היא לבנה? מאיפה הם לבנה? מאיפה הם לבנים? ספרד ו... מצאצאים של אותן אנשים שהגיעו לפני 500 שנה וכבשו את הקרקע. אגב, הקרקע בחלקה הייתה, היו אנשים בתוך הקרקע. מי היו האנשים שהיו בקרקע? אינדיאנים. היו אינדיאנים. ומרכז אמריקה, הערך של האינדיאנים היה כל כך קשה, כל כך מסיבי. האינדיאנים מקדים את זה השואה שלנו, זאת אומרת, במובן היהודי של המילה, זאת אומרת, של רצח עם, היה כל כך מסיבי, שהיו צריכים להביא ברוב המדינות כמו בקובה, בקובה, גואטמלה, האיטי וככה וככה הלאה, היו צריכים להביא עבדים מאפריקה, כי המאזן הדמוגרפי היה כל כך קטסטרופלי, שלא נשאלו כל אנשים כדי לעבד את האדמה. אז כשלוקחים היום מדינה, כמו האיטי, ש-90% היא מדינה שחורה, בקובה 30% של אוכלוסייה שחורה, זה לא אנשים שנגיד היו מהמקום הזה, אלא הם הובאו כעבדים מאפריקה, כי כל האינדיאנים לא היו, ומישהו היה צריך לעבד את, לא יודע, את הסוכר ואת קני הסוכר וכך וכך הלאה. זאת אומרת, קשה לתאר באיזה אכסריות זה נעשה הדבר הזה, אבל אותו בן אדם לא רק השמיד את האינדיאנים, גם תפס את הקרקעות של האינדיאנים. יש את הספר היסטוריה עממית שרוצה... שעכשיו תורגם לעברית. נכון, ספר מומלץ מאוד, שמתאר את ה... מתאר את... לפחות... ההיסטוריה העממית של... של אורוול זין. כאילו שמהצד השני, לא של האמריקאים. אורוול זין, ככה כותבים זין בעברית, זה משהו נון, זה פורסם בהוצאת בבל לפני שבועיים. זה ספר כזה, אבל זו גם כן ספר מאוד מומלץ. זה ההיסטוריה בארצות הברית, אבל לא כפי שהם מלמדים אותם בספרי הלימודים, כי כתב את זה איש שעוסק בהיסטוריה, לא, זה לא שולחן טולה, זה 700 עמודים, וספר מאוד מאוד מומלץ, כולל שיחה, הרעיון, הרעיון, אם מישהו רוצה לקרוא חלק מהספר, יכול לקרוא באתר הגדה השמאלית, רעיון עם המחבר, כדי, הוא מסביר שם מה, איך הוא כתב את הספר ומה עוסק הספר. כן. רציתי רק לגבי אינדיאנים להעיר טענת שוליים שהתמותה המסיבית של האינדיאנים היא לא... ממש לא כל כך קשורה לרצח עם מאורגן, אלא יותר בגלל מחלות שהמתיישבים הביאו איתם, ושלפני שהביאו את העבדים, אז הם בכלל רצו, תכננו שהאינדיאנים יהיו עבדים שלהם, ורק כשהאינדיאנים מתו ממחלות, הביאו שחורים. אני חייב להגיד שזה מה שהספרדים רוצים להגיד. אנחנו יודעים מעדויות, כולל מהתקופה, בעיקר של מישהו שקראו לו ברטולומיאו דה לאס קאסאס, שהוא היה כומר קתולי שהגיע יחד עם הכוחות של הכיבוש הספרדי, איך הוא מתאר? טבח, לא טבח אחד, אלא טבח מתוכנן של אינדיאנים, בעיקר במרכזי הכובד, כי הספרדים אולי היו ברוטליים, אבל לא פריירים. מה זאת אומרת? הם רצו, הם הבינו מבנים חברתיים, ולא הלכו רק לפגוע בכל אינדיאני ואינדיאני, כי באמת היו צריכים את, את העבדים, אלא פגעו במרכזי הכוח שהם היו, איך אומרים, כהני הדת, את המלכים של האימפריות וככה ככה הלאה. זאת אומרת, היה להם מחשבה מאוד מאוד מסודרת. לא הייתי אומר נאצית במובן המודרני של המילה, אבל הם ידעו במי לפגוע, וקולוניאליסטים למדו מזה, ואפריקה עשו בדיוק אותו דבר. הלכו על פילוג של מבנים חברתיים מתוך, איך אומרים? מתוך מחשבה תחילה, ברצח המוני, אני אומר, כנשק, היה נשק שהספרדים והפורטוגזים אגב, השתמשו בו בצורה שיטתית בכל דרום אמריקה. יש לנו מספרים היום של, איך אומרים, של מהשנים האחרונות, שמראים עד כמה הטבח הזה היה משהו, מעשה אכזרי של מיליוני אנשים שפשוט רצו. אז נכון שהיו אנשים שמתו ממחלות, אבל זה היה שלב מאוחר יותר. בשלב הראשון, השלב של חדילה היה שלב של ממש לפעמים טבח המוני. לא בכל מקום, לא בכל רגע כמובן, אבל כעיקרון של טבח המוני. זאת אומרת, של כמה שאפשר, נוציא את האוכלוסייה האינדיאנית. מה? גם סביר להניח המחלות, כאילו, אז לאירופאים היה חיסון של אלפי... של... נכון שזה, זה נכון מה שאתה תיארת, זה לא שלא לא נכון, אני אומר, אבל כמה נטבחו וכמה מתו ממחלות, אז תמיד הספרדים אמרו, אנשים מתים כי לא היו רגילים לאורך החיים שלנו, היום יש לנו מחקרים שמראים עד כמה היה גם כן, איך אומרים, קטע של טבח במובן ה...
או מתוכנן או לא מתוכנן, אבל ככה זה יצא, ומבחינת הפגיעה במבנה השלטון היה כמובן מתוכנן. הספרדים ידעו מה הם עושים, לא ילטרו רק באותו מקום. מה שאני רוצה לחזור עלינו זה שנות 2000, אז אני אומר, על רקע מדידות חברתיות לא מאוד גדולות, שלא פסקו לגמרי, אני חייב להגיד, באמריקה הדינית, יש לנו גל חדש של ממשלות, כל היבשת נצבעה בצבע אדום. ושוב אני אומר, עד כמה האדום הוא הצבע, זו שאלה מאוד מעניינת, שזה בגלל השעה נדרש מאיתנו לדון בפעם אחרת, אבל זה אפיון, אפיון מאוד מאוד בולט, על רקע עולם שהוא אמור להיות עולם גלובלי. ובמסגרת של הגלובליזציה, המדינות האלה התחילו לפעול, אפילו בתוך המסגרות הקפיטליסטיות, בתוך היגיון אנטי-גלובלי. מה יכול להיות אנטי-גלובלי בהיגיון של המדינות האלה? למשל, מבחינת מדינות כלכלית-חברתית? זאת אומרת, קודם כל, לחזק את המשק המקומי, ודבר שני, התערבות של המדינה בכלכלה. כאשר אני אומר שהמדינה מוציאה במדינה ענקית כמו ברזיל, כמה יש תושבים ברזיל? 130, 140, משהו כזה. כשמדינה כמו ברזיל קובעת להוציא קצבת, איך אומרים, או החליטה להשליט את המשטר של קצבאות, קצבאות הבטחת הכנסה לכ-30 עד 40 מיליון ברזילאים, זה לא רק צעד, אתם מבינים, חברתי, זו התערבות מאוד מאוד מסיבית של המדינה בשטח של הכלכלה. זאת אומרת, להפחית את הכנסה? סליחה? בכלל, שיהיה להם. שיהיה להם. קצבת הבטחת הכנסה. מה זה קצבה? משהו שהמדינה נותנת. מה זה הבטחת הכנסה? שאנשים אלה הם מינימום מסוים של הכנסה. צריך, אם במדינת ישראל אנחנו רואים את המסגרת החברתית ואנחנו אומרים, העשירון הראשון, העני ביותר, יש לו הכנסה לחודש של כ-2,000 שקל, אני נותן עכשיו על נתונים ריאליים במדינת ישראל, מאיפה באים 2,000 שקל האלה? רובם זה קצבאות. רובם זה קצבאות. זאת אומרת, העניים ביותר במדינת ישראל, הכנסתם היא סביבות 2,000 שקל. אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה בברזיל לפני הקצבאות, יכול להיות שהשכבה הזו של העשירון התחתון ביותר, ההכנסות שלו זה לא 2,000 שקל, אלא זה כמה דולרים ספורים בחודש. זאת אומרת, האנשים האלה נמצאים על סף רעב, זאת אומרת, שורדים איכשהו, זאת אומרת, ממש ברמה מאוד מאוד נמוכה. קצבה בלו זעומה, שמאפשרת לכל 30 מיליון תושבים לאכול מדי יום ביומו, מקפיץ את כל, איך אומרים, את כל המבנה החברתי הזה כלפי מעלה. זה גם יותר שהילדים יוכלו לבית ספר, לא? בכלל, תומך בהחינוך. הוא עושה כל מיני צעדים, אבל הצעד הכי משמעותי זה הנושא הזה של 3 הלוחות ביום. ועכשיו הוא אומר שבנשיאות השנייה הולך לקטע של חלוקת האדמות. בוונצואלה המדיניות החברתית היא הרבה יותר אגרסיבית. אגרסיבית אני מתכוון של התערבות המדינה בנעשה, בכלכלה ובחברה. במובן הזה שהמדינה גם מעודדת הקמת קואופרטיבים, זאת אומרת בעלות שיתופית של נכסים ואדמות ומפעלים, גם מעודדת שעובדים השתלטו על מקומות עבודה שננטשו על ידי בעליהם, על ידי הקמת קואופרטיבים, משהו שהתחיל בארגנטינה בשנות 2000-2001. שהצליח מאוד. ושהצליח מאוד. זאת אומרת שבתקופה של משבר, מה אומרים המעסיקים לעובדים? אם אתם לא תקבלו את מה זה, אני סוגר. ויש מעסיקים שסוגרים, מרוקנים את הקופה, נוסעים כולל למדינת ישראל, ומשאירים את המפעל ככה. מה עושה ההסתדרות במצב כזה במדינת ישראל? מה היא עושה? כלום. מנהלת מסע ומתן, לראות האם אפשר לקבל הוצאת פיצוי בשביל העובדים על פי חוק. מה עושים באמריקה הלטינית? היו שני מקרים, היה מתפלת העצמאות, אבל הם מקרים יוצאי דופן. מה עושים באמריקה הלטינית? העובדים הולכים, פולשים את תוך המפעל, משתלטים עליו ומתחילים להפעיל אותו כקואופרטיב. בארגנטינה יש מאות מקומות עבודה שפועלים בצורה כזו. לא מדובר על בית דפוס, אתם יודעים, עם שלושה עובדים. בארגנטינה יש ממכרות דרך מפעלים לייצור טרקטורים, ואפילו אחד מהבתי המלון המפוארים ביותר בבואנוס איירס, מלון באוון, בבעלות יהודית של יהודים, אגב, ששוב רוקנו את הקופה וברחו וסגרו את המלון. המלון היה סגור 3 שנים, ועד העובדים לא יכול היה לדאוג למקומות תחליפים לעבודה לחברים שלהם, כי אין עבודה. אז איזשהו רגע אמרו, מישהו נזכר שיש לו מפתח
של החנייה של המלון. לילה אחד התארגנו 100 עובדים, שהם היו רוב העובדים שלא מצאו תעסוקה משלוש שנים, חיו מקצבת אבטלה או מכלום, או מכל מיני עבודות, החליטו לפלוש, ולמחרת פתחו את המלון, כמובן בהדרגה. אבל כמובן זה מנוגד לכל החוקים הקיימים, הרי למלון עדיין יש לו בעלים, זאת אומרת, זה לא שהמלון נמצא בירח, יש לו בעלים, והבעלים כמובן כשהמלון מתחיל לפעול אומרים, רגע, זה שלנו, איך אתם משתלטים עליו? אבל הוא מבחינה עובדתית, העובדים עדיין מפעילים, שהוא אחד מהבתי מלון המרכזיים, הוא עושה, קוראים לו מלון באוון, עם מישהו... באוון, אני גם כן התחסנתי שם, כי הוא במחירים עכשיו מאוד מאוד עממים, כי זה כל קואופרטיב, מלון באוון נמצא במרכז בואנוס איירס, והעובדים השתלטו, ולא רק שהם השתלטו, אלא גם כן המלון נעשה רווחי לפתע, המלון שהפסיד לפני כמה שנים, הוא התחיל עוד רווחי, ולא רק רווחי, אלא שאנשים, השכר שלהם הוא עכשיו בבעלו, במלון שבבעלות קואופרטיבית, השכר יותר גבוה עכשיו מאשר השכר קודם. למה השכר הוא יותר גבוה עכשיו מאשר קודם? לא, כי הקטע של הרווח של המעסיק הוא עכשיו מתחלק באופן שווה. והכי מעניין הוא שהתחילו לקלוט עובדים. מה זה התחילו לקלוט עובדים? לקחו את קודם את כל המפוטרים שלא היה להם עבודה, אבל קלטו עובדים כי יש צורך בכוח עבודה, שכמובן מקבלים את חלקם, לא עובדים כי עובדים שכירים, אלא באים ומצטרפים לקואופרטיב. אני אומר את הדבר הזה כי ברוב המפעלים העובדים מגיעים תובנה, להבנה, שקפיטליזם זה דבר מופלא. זאת אומרת, מה זה דבר מופלא? מפעלים צריכים עובדים. אני מתכוון, כל מפעל כלכלי צריך עובד כדי להתקיים. כדי להתקיים, לא כדי להתקיים, צריך עובד. אין עוד מפעל, לא בית מלון, לא יודע, חלקת אדמה, שלא מתקיים ללא עובדים שכירים. אבל העובדים השכירים, כדי לנהל את העסק, לא צריכים מעסיקים. נכון. זאת אומרת, העסק יכול להתקיים בצורה קואופרטיבית, בעלות שיתופית וכל הדרכה, ויכול להתקיים, לא רק להתקיים, אלא גם להיות רווחי. לא רק להיות רווחי, אלא גם להעלות את רמת החיים, כי אם מרכיב כבר של רווח, להעלות את רמת החיים של עובדיו, של אותו מקום עבודה. הייתה דוגמה מופלאה כזאת בדרום הארץ, של מפעל קרמיקה, כן. שהפך להיות קואופרטיב. חסינש, כן, בדיוק. חסינש, אבל אצלנו בארץ זה, איך אומרים, אחד כל 10 שנים. כשאני מדבר פה זה גל שלם, ואגב, אותם המפעלים, סליחה, דואגים גם כן לקיים רשתות. מה זאת אומרת רשת? אם אני מלון ובעלות של העובדים, אני דואג שהעובדים של מפעל הטרקטורים, אתם יודעים שהוא גם כן העובדים השתלטו עליו, יבואו אליי בהנחה. אבל אני גם כן מקבל מפעל הטרקטורים בהנחה חלקי חילוף או אנשים שעשו עבודות בתוך בית המלון. ואני דואג שהלחם שאני קונה בבוקר, כי יש בכל זאת ארוחות בוקר, ארוחות צהריים וכך וכך, יבוא מעוד מאפייה שהעובדים השתלטו עליה, ושהנופש של אותם העובדים יבואו בצורה של ברטר אל תוך המלון. אז ככה נוצרות גם כן רשתות של עזרה הדדית בין מקומות עבודה שהעובדים השתלטו עליהם, שכמובן אי אפשר חומרים לספק את כל הצרכים, אבל חלק מהצרכים באים בצורה של ברטר. אפילו בית החולים של הקהילה היהודית, שהוא בית חולים מאוד מאוד גדול במרכז בואנוס איירס, כאשר הקהילת יהודית, כמו כל מעמד הביניים או כל שכבות הביניים, הקהילה לא יכלה כבר לשאת את ההוצאות של בית החולים, גם הוא קואופרטיבי היום, הוא נקרא בספרדית הוספיטל ישראליטה, בית החולים היהודי, בסוגריים, קואופרטיב. זאת אומרת, כדי להראות שזה משהו שונה ממה שהיה קודם, ואפילו זה מה? איך בית חולים יכול להיות רווחי? סליחה? אז שוב, היא לא יכולה לרפי כשל עצמו, אבל אם אתה נכנס למערכת של החברות שמבעלות העובדים ואתה מקבל לחם ואתה גם כן נותן חומרים שירותי בריאות לאותם אנשים ואתה יודע, אתה מקים איזה מין קופת חולים קטנה לצורך העניין, אז יכול להיות זה לא מאוד רווחי, אבל אנשים לפחות, אתם יודעים, יש להם משכורת בסוף החודש. וזה הדבר החשוב, כי הברירה שלהם הייתה להיזרק לרחוב, ואני יודע, לעבוד בכל דבר. והדוגמה הזו של ארגנטינה היום, אני אומר, מתפשטת גם צפונה והגיעה עד לוונצואלה ובמקומות אחרים. ושוב, במסגרת של מאבקים חברתיים, הרבה קבוצות חברתיות מאמצות את שירות האלה החדשות, ובוונצואלה אפילו שחללו את הדגם במובן הזה שבעזרת המדינה מוקמים במרכזי הערים, סליחה, לא במרכזים, במרכזי שכונות העוני, מין מבנים חברתיים שמצד אחד נקראו ככה מתחם חברתי שעל אדמות מדינה, שמצד אחד יש מפעל בבעלות
קופרטיבית, בדרך כלל הוא טקסטיל או נעליים, לידו יש מתנס עם מעון ילדים, לידו יש מרכז תרבות, אני מתכוון למבוגרים, לידו יש סופרמרקט, אבל שוב בבעלות קופרטיבית, והמקומות האלה אמורים לספק תעסוקה וחיי תרבות לתושבי השכונות, אבל בעיקר לנשים. זאת אומרת, כי נשים זה אחוזי אבטלה הכי גבוהים. אז מה קורה? המפעל הזה מוכר בהוזלות כמובן לכל השכונה. השכונה יכול להיות גם כן 100,000 אנשים, זה לא שכונה במובן, שכונות מאוד מאוד דלות. נעליים מוזלים לתושבי השכונה, יש לו שוק פנימי, הוא יכול גם כן למכור למקומות בחוץ לארץ, הוא יכול למכור גם כן לסופר, הסופר הקופרטיבי מוכר פעילות וירקות מחירים יותר זולים מאשר בסביבה. יש מאות נשים שנכנסות לכל המערך הזה לעבודה, ולכן יש להם שכר, וגם הן יכולות כבר לגנות. וזה כל מיני מערכת שהיא מערכת חצי קופרטיבית, חצי כלכלית, חצי חברתית, חצי פוליטית, כי מי מתפעל את זה, אנשי שמאל בדרך כלל, שזה שינוי מאוד מאוד גדול. ושכחתי, יש גם כן מרפאה בדרך כלל עם רופאים קובנים, כי זה רוב הרופאים היום שעובדים בשכונות בנצואלה, הם רופאים, רופאים קובנים, והכל הופך למין קומפלקס כזה חברתי, שזה משהו חדש, וזה הופך את השכונה למקום ש, איך אומרים, אפשר לחיות בו, כי משם יוצאות, מהמתנ"ס תמיד יוצאות יוזמות, למשל קואופרטיבים לבנייה. מה זה קואופרטיבים לבנייה? אם מקבלים חתיכת חלקת אדמה, מקימים קבוצה של אנשים, עובדים בשבתות ובחגים, ומקימים בתים לטובת אותם המשפחות. אבל מאיפה החומרים, כאילו מה? המדינה, הממשלה. מה זה הממשלה? בלי עזרה כלכלית של הממשלה, כל המבנה הזה לא היה קיים. הרי למי יש כסף להקים, סליחה, מפעל? למי יש כסף להקים מתנ"ס? מי מביא רופאים קובנים? מי משלם להם את המשכורת? הכל זה הממשלה. זאת אומרת, אם יש את ההון שבא מהשלטון לצורך העניין, וכאן זה חלק גדול מההון, זה הנפט. נפט, אני מתקיים במקרה של ונצואלה, אז אפשר לחשוב גם כן על צורות של בעלות ושל, איך אומרים, שהם בעלים חדשים, לא רק באמריקה העתינית, אלא גם כן בעולם, מבחינת צורה של חשיבה את העניין החברתי בצורה אחרת או שונה לחלוטין מה שהיה קודם. יש לי שאלה. עכשיו, רגע, תן לי לסיים, כי הוא שאל קודם. מה אפשר את התפיסה של אותם מפעלים על ידי העובדים? זאת אומרת, מה, התעוזה שלהם, התודעה המרקסיסטית? לא, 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 לא. קודם כל, זה שילוב מאוד מאוד מעניין, כי אין לנו זמן להיכנס לכל הדברים האלה, אבל התקופה של המשבר הכלכלי שאני תיארתי קודם, הוא מוציא המון אנשים אל האבטלה. מי הראשונים שמפלטים לאבטלה, אתם חושבים? נשים. לא, מבחינה פוליטית אני מכוון. נציגי עובדים ואנשי שמאל. אלה שיש להם קצת תודעה הם הראשונים שמפוטרים. למה הם הראשונים שמפוטרים? כי הם היחידים שיכולים לעשות רעש סביב הדברים האלה. עכשיו, האנשים האלה מגיעים בנסים מובטלים. מה קורה איתם? בארגנטינה ובמקומות אחרים הקימו ארגונים של מובטלים. ארגונים מאוד חזקים אגב. מה עושים ארגונים של מובטלים? מפגינים כל הזמן למען העבודה, אבל מה עושים כשלא מפגינים? הרי אפשר להפגין כל הזמן. חוזרים לשכונות ומקימים שוב. קודם כל, חדר אוכל קואופרטיבי. ליד חדר אוכל, גינה, גינת ירק, כדי כי הרי אין כספים בזה. אחרי הגינת ירק מקימים עוד קואופרטיב בתים. אפשר לעשות את זה בלי עזרה. בלי עזרה, בלי עזרה. ולכן הכל נעשה בצורה הרבה יותר, איך נקרא לזה ככה, הרבה יותר ענייה, הרבה יותר עם פחות משאבים. אבל אני אומר, האנשים האלה אומרים, רגע, בסדר, בסדר, סידרנו את השכונה, הפגנו, מה הלאה? הוא אומר, למה לא לחזור למקום העבודה ממנו נזרקנו, שהרבה פעמים הוא מקום עבודה סגור, ולהשתלט עליו. אתה מבין, משם זה מגיע. אז זה שילוב של תודעה, היסטוריה של מאבקים חברתיים וגם פעילי שמאל, שלא מסתפקים רק בקטע של המחאה, ואומרים, טוב, אנחנו נמשיך להפגין. ויש עכשיו למשל, כשהנשיאה החדשה בארגנטינה, קריסטינה קירשנר, עלתה לכהונה, אני יודע, עשו את הטקס, למחרת היו לכל 40,000 אנשים, שרובם הם אנשי שמאל, לא כולם כמובן, אבל בעיקר מובטלים, שאומרים, נו, איפה תתחילו להזיז את התחת, זה במובן הפוליטי של המילה. זאת אומרת, התזיזה עדיין מאוד מאוד קיימת, ומה שאני רוצה להגיד, זה יש פה שילוב בין פעילי שמאל, מובטלים, בתנועות חברתיות, בעלות עוצמה מאוד מאוד חזקה. זאת אומרת, התודעה המעמדית הייתה אולי ברורה, כי אצלנו לדוגמה יש המון זהויות נוספות שלא מאפשרות אולי את ה...
תראה, אני רוצה לספר סיפור. פעם הייתי באחד מההפגנות האלה, גם היו 50,000 אנשים, וכשחזרתי, הכל היה חסום. אז לקחתי מונית, שזה זול מאוד, ממרכז בונוס איירס לאחד מהפריפריות, ואני פתאום רואה מאות אוטובוסים, מאות אוטובוסים תופסים שטח מאוד גדול. אני שואל את הנהג של המונית, מה זה כל האוטובוסים האלה? אז הוא אמר לי, זה אוטובוסים של המפגינים, הרי הם באים הפריפריות, הם יכולים להגיע, לא יכולים להגיע ברגל 14-15 קילומטר, יש כאלה שעושים את זה, אבל לא כל יום, לא כל הזמן. הוא אומר לי, אבל אל תדע, כל האוטובוסים שאתה רואה פה לא קיימים. אומר, מה זאת אומרת לא קיימים? אני רואה אותם. הוא אומר, אבל מבחינת הרישום הם לא קיימים, הם אוטובוסים שכבר פורקו לפני 5-10-20 שנה, הם לא קיימים. אני אומר, מה זאת אומרת לא קיימים? כן, האוטובוסים האלה לא שילמו כמובן, לא טסט וככה ככה, זאת אומרת, איך הם נוסעים? מכונאים מובטלים מתחזקים את האוטובוסים האלה, את האוטובוסים האלה משרתים את השכונות ואת הקואופרטיבים, אבל מבחינת הרישומים לא קיימים, והמשטרה, שאלתי בתמותי, לא עושה שום דבר, ומה יכול לעשות משטרה כאשר באים 200 אוטובוסים מפגינים? מה, לעצור אותם ולבקש רישיונות? הרי היו אוכלים אותם, אוכלים אותם אתם על המקום, פשוט מפרקים להם את הניידת, זאת אומרת, אז לכן זה מין דבר כזה של עוצמה של תנועות חברתיות, שלפי אתה רואה 200-300 אוטובוסים שלא קיימים, אתה יודע, במקום, או ליד ההפגנה, והשלטון לא יכול, אתה יודע, להתמודד עם התופעה הזו, כי מצד שני הם יודעים שגם האוטובוסים משרתים את התושבים, אם יפרקו להם את האוטובוסים, ההתמרמרות תלך ותגדל, בפעם הבאה הם יבואו ברגל, אבל יבואו ברגל עם הקלות ביד, זאת אומרת, לא סתם להפגין, אלא במצבים נזילים כאלה, שאתה עומד במרכז בונוס איירס, או ערים אחרות, ואתה רואה הפגנה מדי יום, הפגנה לא, אתם יודעים, כמו שאנחנו מבינים, 30 אנשים, שלטים, עוד מנומסים, מבקשים, אנא תפסיקו את זה, או לדמוך וזה, אלא מדובר על אלפי אנשים כאלה שמאוד מאוד נחוצים לכסח את כל מי ש... בדרכה. נקרא לדרכו, אז האיזונים החברתיים הרבה יותר עדינים, הרבה יותר עדינים.